אתם מאזינים למוצ"ש חי עם מנחם טוקר. אוקיי, 11:15 דקות. אנחנו מתחילים עם הפאנל הגדול. רבותיי, יושבים כאן מולי כל בעלי התזמורות המכובדים החשובים. אגב, יש אולי כאלה שלא נמצאים כאן והם באיזה אירוע או במקום אחר או בחוץ לארץ, אז כמובן שאנחנו ליבנו איתם, אבל החשובים בהחלט נמצאים איתי כאן באולפן. לפני שאני אומר שבוע טוב עליהם, וכמובן הם יישארו איתי פה גם אחרי חצות השעה 12, אנחנו נפתח את קווי הטלפון למאזינים שהיו באירועים של האומנים שיושבים איתי כאן באולפן. ואם הייתם אצל רובי בנט, או אצל עמי כהן, או נועם חייט, או גלעד פוטולסקי, או מוישי רוט, או שלא הפסיק סמס. מוישי, מי אתה מסמס באמצע השידור? עם מיטלמן, עם דביר כהן, ארלה בנדר, אלי לאופר, האחים דביר שפה שנייה. בקיצור, אם הייתם באירועים שלהם, חייגו אלינו 052-999-9393. אם תזכו לעלות לשידור גם תקבלו דיסק 052 או חבילת פרסים 052-999-9393. זה המספר שלנו כאן באולפן. בואו נתחיל עם החבר'ה שלי כאן באולפן, ממש משמאל לימין. דביר כהן, שבוע טוב. שבוע מצוין. מוישי רוט, שוב שבוע טוב, המון נפגש. זמן, כן, שבוע. גלעד פוטולסקי, שבוע טוב, שבוע טוב. מיטלמן היקר, תלך למיקרופון. מה השם התזמורת שלך? תזמורת מיטלמן. תזמורת מיטלמן. רובי בנט. שבוע טוב, תזמורת רובי בנט. הבנתי. עמי כהן. שבוע טוב, עמי כהן. כן. שבוע נועם חייט. שבוע טוב. מה שלומך? ברוך השם. הכל בסדר? חבר'ה, בואו, אני דווקא רוצה לשמוע על סדירות, על נתיבות, על אופקים, על תפרח, על כל מה שקרה שם. יש פה מישהו שניזוק מהאירועים של השבוע? חבר'ה, מיקרופונים פשוט... קודם כל, אלי לא פישר... להיות לי מנומסים. אלי פישר, גיטריסט שלי, נמצא כן? עכשיו בצו 8. אי שם. מה, הולך לנגן להם שם מול עזה? הלך, כן, אני יודע מה הוא עושה שם. סודי. דיסטורשנים של פישר, ואז אתה יודע, הפסיקים הקסאמים. אם כבר הוא מזכיר, המתופף שלי צביקה רוזנבלט גם בצו מילואים עכשיו. אתה רואה? אני לא יודע אם יש לי מתופף למחר, אז אם יש איזה מתופף פנוי, שיתקשר. צביקה, תחזור הבית. אני לא מעסיק נגנים שיש להם מילואים. רק זקנים. אני דווקא כן. נועם אומר דווקא כן. טוב, אני יכול לספר לך שהשבוע הזה, אחותי שגרה באופקים, בגרעין התורני, היא סיפרה שהם כל השבוע גרו ליד המקלט. עכשיו, אצלהם באופקים אין שם ממד, אלא זה מקלט שכונתי. כן. אז תחשוב שכולם ישנים, אוכלים, משחקים בתוך המקלט, משפחה גדולה, כן. של 8 נפשות, בסוף היא התייאשה, לקחה את הפק עליה ולעשה להורים שלי. איי. אבל כשהגיעה להורים שלי באזור שפיר, גם הם שם, היו שם אזעקות, אז גם היו בתוך הממד. כן? סיפר לי אברי מירות השבוע שהוא היה ממש בחתונה, והייתה אזעקה באמצע החתונה, זאת אומרת, ממש פחד, ואמרו לו להמשיך לשיר, אבל... נראה לי הרבה השבוע היו בחתונה עם אזעקה, כל מי שהופיע פה בבני ברק יום רביעי זה היה? נכון, בין כולם היו חמישי בתל אביב היה לכם. אז מה עושים? ממשיכים? נראה לי כן, ממשיכים. כן? אני חייב אני הייתי לספר לך... באשדוד גם כשהיה אזעקה. בתוך האולם, המשכנו לנגן, אף אחד לא שמע את האזעקה בכלל. אחר כך סיפרו לנו שהיה אזעקה. כן, הבנתי. שאול, מה לך? שאול חיון גם פה איתי. שאול, תנו לו כיסא לשאול חיון. אני לא צריך כיסא. אתה צריך כיסא, אתה צריך שני כיסאות. אני נדחף לשבע מיקרופון. שאול, אתה הופעת עם בלגן בדרום? היה לך השבוע משהו עם אזעקה? השבוע לא, אני הופעתי במלחמת לבנון 2 בדרום לתושבי הצפון. ובששת הימים גם הופעת? בששת הימים, אבא שלי אז הופיע. ביום הכיפורים הוא הופיע. הבנתי אותך. מתפלל ליום הכיפורים.
לא, אבל יש איזה פרויקט שאני לא הולך לגלות אותו, כן. כי אני הולך לעשות על זה כסף לבד, סתם אני צוחק. ביום שישי, שעה לפני שבת, קיבלתי טלפון, שיש איזשהו תקציב גדול להתנדבות באזור הדרום, אבל מאוד בייס אותי, כי כרגע קיבלנו הודעה שיש משא ומתן להפסקת אש. הפסקת אש, כן. אבל אני מקווה שלא יהיה. הבנתי אותך. שאול חיון, בסדר גמור. שאול חיון דווקא אתה מתפרנס הרבה מתושבי הדרום, עד כמה שאני זוכר. מאזור הדרום מעדיפים לקחת את רובי בנט, למה הוא מקצועי ואתה רק מתחיל. וכשאני מציע להם את אין והגפן, אז הם אומרים לי, הישיבה לא מרשה. באמת? סתם אני צוחק, לא. אהוד בישיבה. לא, יש עולם הישיבות ויש הישיבה. בדרום הם הישיבה ופה בעולם הישיבה. הבנתי. לא, אבל שאול, תראה, יש בעיה. גם אמר לי את זה פעם אחת מגדול. אין נביא בעירו. כשאתה מגיע מהאזור, הם מעדיפים לקחת אשכנזים. כי הספרדים, אתה יודע. תפסיק לבכות. אני לא בוחר, אני פעמיים הופעתי בסלבודקה. אם הייתי במצב רוח של שבוע שעבר ולא עם הבלגן עם הדרום וזה, הייתי עכשיו, יש לי פה תוכנית, חומר לתוכנית שלמה, אני ואתה עכשיו. נכון. ספרדים, אשכנזים. אתה רוצה אני אגיד לך משהו אפרופו, אבל אין לי בעיה להגיד את זה כי הוא עשה חתונה כזאת. אלי ישי עשה חתונה לבת שלו, ועמי כהן הופיע שם עם שלמה כהן. אבל שניהם ספרדים. אין שום בעיה, אבל החומר היה חסידי. זה שבא, בכנס ששת שבוע שעבר היה שם את משה דואק, דיבר איתי בטלפון. והוא אמר לי, ביקשו ממנו להשאיר בעבירה חסידית גם. שתבין שאת הרב עובדיה קיבלו ביומים. קודם כל הרב עובדיה מרן, גם יומים הולך, אין בעיה. אין בעיה, כן, אבל יש את יחיד אל דגול, זה שיר ש... איך זה הולך? תן לי את זה, כן. יש את זה אגב בדיסק שלי, עשיתי את זה בעברה אשכנזית עכשיו. את אשכנזית. עשיתי את זה ביחיד כל דוגול מרבובו, יבורך לגברו רבו, אשר אס נפשי יאבו. אתה בעצמך משתכנז פה בשירה. כי אני מתפרנס. הבנתי. אין לי בעיה בכל מקום. יש לו טענה על אלי ישי, וואלה, טוב, עוד רגע אנחנו נדבר על זה. כל על פי מעצת אחמדו. אז ברקע באמת מחוזות של תזמורות, כל התזמורות בחרנו אותם כאן ממש אקראי לחלוטין. אני רוצה לדבר איתכם על הנושא הראשון שמעניין אותי מאוד, על העובדה שהיום, מה שרץ היום זה לא מה שהיה לפני הרבה שנים, ומה הדבר הכי מעניין היום זה ששלושה נגנים זה הדבר שהכי תופס היום בעולם החתונות, נכון נעמי? כן, אם יורשה לי יש אומרים שאני הכנסתי את העניין הזה לעולם של החתונות. באמת, בשנים האחרונות נכנס עניין חדש של לקחת זמר חיצוני מאוד טוב, כמו שלמה כהן, מנדי ג'רופי, יועד וכדומה, עם הרכב. מה שקורה בעולם הישיבות, התקציב הוא מאוד, מהווה משקל מאוד חשוב, מצד אחד, מצד שני, לא רוצים להתפשר על איכות. ומה שלמעשה, החידוש פה, זה לקחת הרכב של 3 כלים, כן. עם זמר טוב ואיכותי. יש יתרונות שיש חסרונות לכאן ולכאן, וזה תפס תאוצה חזקה מאוד עם השנים, וכמו שאתה יודע, יש הרבה הרכבים של 3 נגנים. כמובן, באירועים הקטנים, באירועים הגדולים יותר, אין ספק שכלי נשיפה, כלי הקשה, זה עולם אחר. 3 נגנים זה בעצם אורגן, טופים וגיטרה, נכון? 3 נגנים זה אורגן, טופים וגיטרה, שלמעשה האורגן מנגן את הבאס ואת הסולו, שזה חצוצרות, כינורות, הגיטרה את הליווי ואת הסולואים, והמתופף נותן את הקצב. כמובן ששוב, אני אומר, זה לא תחליף, תמיד אני אומר ללקוחות, זה אף פעם לא תחליף לנשיפה לייב, גם מבחינה חזותית, כן. גם מבחינה מקצועית, ברגע שיש לך נשפנים, אז יש תווים, יש עיבודים, זה נשמע אחרת. הקלידן יכול לתת פדים, שטיחים, פסנתרים, זה נשמע אחרת לגמרי. אבל שוב, שורה תחתונה, נושא של תקציב, כסף. הכל כסף בסוף? לא הכל כסף. אני זוכר שהייתה תקופה, מה זה? עד היום יש תקופה וטרנד של אורגניסטים, קלידנים. one man band, שזה דווקא גם מאוד מאוד יפה, שזה הולך טוב, אבל... מה? גם את זה... לא, אתם עושים את זה חלק מכם, גלעד ואתה, אבל עדיין אנשים מעדיפים 3 נגנים, למרות שזה יותר יקר, לא? תראה, 3 נגנים, אתה משיג פה כמה דברים, אתה משיג פה מחיר די טוב. אתה יכול להגיד לי מספרים בערך? לא שלך, ברמה הממוצעת. תגידו לי אתם, חבר'ה. אנחנו נגיד... מיטלמן, אל תברח, מיטלמן חושב שמס הכנסה פה. תן לו להגיד מחיר. לא, בכוונה אני אגיד מחיר של תזמורת פלוס זמר. בדיוק, ממוצעת. מהליגה שלכם. מהליגה הגבוהה, כן? אז זה יכול להיות בסדר גודל של בין 9 ל-11, 3 כלים. כולל הגברה, כולל גמר. אני חושב שעכשיו אני צריך להוריד את המחיר, הוא מלחיץ. לא, אגב, הוא גם מתנסח כמו עורך דין.
כן. הוא עוד רגע מקבל יש לו לוק של עורך דין. לא, הוא עוד רגע מקבל תואר. אוקיי. זה כבר... עליך, זה הבעיה שאתה לקחת לי את המקום. שמע, היום עם החוזים שסוגרים לקוחות... תביא כיסא של שאול חיון, א', מה אתה אומר? אני אומר, עם החוזים שאתה חותמים לקוחות, אתה צריך להיות גם עורך דין. כן, בדיוק. בין 9 ל-11,000 שקל, וכמה עולה קלידן לבד? קלידן לבד, היום... זה מחיר לתזמורת וזמר. שונה. מה זה? קלידן כמה... קלידן, רק קלידן לבד זה משהו כמו 3.5, 4, רק קלידים וזמר, אתה יודע. ותזמורת 5 נגנים, שזה בעצם הבייסיק הטוב, הבסיס. אז כל נשפן זה עוד בערך בין 700 ל-1,000 שקל. אבל אם בן אדם חתן משלם 11 או 10, למה הוא לא שלא ישלם 12 ויהיה מושלם? שוב, למה? אם יש אפשרות, ייקח גם 10 נגנים, הכל עניין של... אבל עוד 2,000 שקל, שיקח קלידן ב-3,500 שקל. ה-10 זה עוד 2,000 כבר מה-8 שהוא רצה לשלם בקצה. אבל 3.5 רק קלידן, וזה מה הבעיה? עוד פעם, זה 9, 11 לשלושה וזמר, לבין 3.5 רק לקלידן. אתה עוד לא לקחת בחשבון. לא, קלידן זמר, יש רק קלידנים זמרים. הכסף פה, לדעתי, הכסף פה זה לא המשחק. זאת אומרת, כמובן שכל אחד מעניין אותו לשלם פחות, וכמובן שכל אחד שירגיש שהוא שילם יותר, וירגיש שניצלו אותו, אבל זה לא העניין. יש אחד שיכול להזמין תזמורת של 3 נגנים ולשלם 11 או 15 או לא משנה כמה, כן. ולעומת זה חבר שלו יזמין תזמורת של 4 או 5 נגנים וישלם פחות, והוא ירגיש שאצל ההוא היה יותר טוב, כי ההוא נגיד שם יותר מפורסם, או ההוא יותר בישיבה אוהבים אותו. זאת אומרת, זה שבישיבה מסוימת נגיד אוהבים לקחת מישהו מסוים, אז הם ישלמו כל מחיר בשבילו, אפילו אם שהם יציגו מחיר בתזמורת אחרת, מחיר פחות. אבל זה עניין של ישיבות, שאני אדבר איתך על זה בהמשך, על כל ישיבה מי בוחרת. זה עניין של מודות, זה עניין של, כן, זה דברים שמשתנים ממקום למקום, זה לא רק עניין של כסף שמי משלם יותר ומי משלם פחות, זה לא זה המשחק פה. לפעמים, זה כמובן שיקול לכל אחד. רגע, אבל למשל אמירן דביר שמצטרף, אמירן, אני רוצה... אני חייב להגיד עכשיו ברכה מיוחדת. שחיינו, וגימונו לזמן הזה, אני לא מאמין. מה אתה רואה? מה? אותך לראות עכשיו כאן בשבילי, זה שחיינו דאורייסה. הבנתי אותך. מה שתית, אמירן? בוא, אתה נותן פה לחבר'ה לשתות מה שתית. קפה. תנו כיסאות לאמירן ואריק ושאול חיון פה. א', קובי. בסדר, הוא עומד מאחורי הגב שלי, עושה לי מסאז'. תביא לי 3 כיסאות בבקשה. נשאר לא עושה. אז אמירן, בדיוק היינו פה בנושא שלגבי קלידנים, ואתה גם עברת בו הרבה מאוד דורות של חתנים וקלות. היום עמי כהן אומר שהיום הטרנד זה 3 נגנים. אתה גם... עמי, למה ככה? תשמע, אני חייב להגיד לך... אילצתי את אמירן גם לעבוד 3 נגנים, זה... לא, אבל אמירן, אתה בתור אחד שבאמת אחד הוותיקים פה, אז אם אתה רואה באמת היום שאנשים מעדיפים 3 מאחד. תשמע, קודם כל אני חייב להגיד לך שאני גאה בדור החדש, באמת. של מה? של התזמורות? חבל הזמן, לאט לאט, אני רואה פה חבר'ה מוכשרים, באמת, גאה בהם בכולם. כל מי ש... בלי שם... אבל לכם כבר גם לשבת, נו. ההפקה של רדיו כל חי, נו, תמיד. לא יודע, משום מה, אמירן מחליט שהוא שייך למלחמת 6 הימים. אתה גם הדור הצעיר, לא? כמו פרס. לא, תשמע, יש פה בכל זאת. אז מה אני אגיד? כן, אמירן כולה ב-30, חבר'ה. אני התחלתי איתך בעצם, נכון? לפני שנים... אני, אם אתם לא יודעים, כקלידן, בגיל 17... לפני שנים הייתה לנו הופעה בגן הפיקוס. רק תציג את עצמך, כולם נשמעים פה אותו סאונד. נועם חייט, ימי הגפן. ואז אמרו לי שיש בחור מוכשר שמנגן באורגן, והייתי תקוע בלי נגן, ופתאום מגיע אמירן דביר עם פיצי אורגן כזה, ממש כזה קטן. כן, מתחיל לנגן, והסתכלתי בהתחלה, אמרתי, אוי ואבוי, מה הוא הולך לנגן איתי? כשהתחיל לנגן, אמרתי, הלוואי שהוא ינגן איתי. לא, באמת, איתו זכיתי... אז אוקיי, בוא, זה אחרי זה נעשה חיים שכאלה, אבל בוא נדבר באמת על הנושא החשוב לי שלשמו התכנסנו, ואני התחלתי עם הנושא הזה של 3 נגנים, עמי כהן אמר שהוא היה זה שהתחיל, מהראשונים שיוזמים, ואני מאוד לא מבין, אם כבר הולכים על זול, אז למה לא הולכים על רק נגן אחד? אני רוצה להגיד משהו. יכול להיות שניים. כן. הייתה פה תזה של בסיס של 3 נגנים, ואני בטוח שכל מי שיושב פה זה מהשורה הראשונה, שגם התוצאה היא מעולה, אבל אני באופן אישי, אם מישהו פונה אליי ואומר לי 3 נגנים, התשובה שלי לא. למה? אני לא מסכים, זה פשוט הנושא של גישה. אני לא רואה את המוזיקה החסידית בלי כלי נשיפה. אני אומר עוד פעם, אין ספק שהתוצאה פה היא מעולה, יש פה נגנים מהשורה הראשונה בעם ישראל ובכלל כבר בעולם בקטע החסידי. אבל אני רואה את המוזיקה החסידית עם נשפן, עם הקלרינט, אני לא רואה את זה אחרת, ככה אני רואה את זה. שבוע טוב, מנחם. הקהל שלך זה יותר קהל דתי לאומי, אבל לא נועם, או שזה גם חרדי? גם וגם מאוד מאוד מגוון, יש לנו 35% חוצניקים, כיפה סרוגה הרבה, וגם מהסקטור החרדי. טוב, צריכים להבין, זה יקר הדבר הזה, כן רובי? שבוע טוב.
אני גם עובד שלישייה, ועוד 2 מתנה. קבוע. הבנתי, המחיר של השלישייה שלך זה בשביל... זה כולל 2. כמו שחיית אומר, אנחנו נועם. משתדלים על 5, לא פחות. רוצים שישמע כמו שהיה פעם. אגב, זה לא יותר יקר. ממש לא, אולי אפילו פחות. אבל הקטע החסידי זה כאילו, אתה לוקח את הלב של המוזיקה החסידית, ואיפה הנשפן? איפה כאן הלייבדיק? ביד ימין שלמי, מה זה? מה, בגלל התקציב... לא, אני אומר. מה לכם? תראה, שלא יצטער מכך שאמרתי 3 נגנים בזל כלי נשיפה. כמובן כלי נשיפה זה המוזיקה החסידית, אבל אפשר גם כנרים ואפשר גם רבוקות. אין סוף לזה. זה עניין של כסף. ברור. שיש לבן אדם, זה לוקח יותר נגנים, אבל עם כל... אבל השאלה היא מה קרה, האם הדור הזה של החתונות זה פחות כסף, אנשים פחות... אז מה? קרה שאנשים, גם המודעות שלהם ירדה לנושא הזה. נראה לי אריק הכי צעיר פה יכול באמת לייצג גם את הדור. אני אסביר לך בדיוק מה שקרה. גם כן נכנסו נגנים מאוד מוכשרים, והקדמה מאפשרת את זה. מה שלא היה בזמן אמירן. היום הטכנולוגיה של האורגנים והתכנות מאפשר את זה. אני לפעמים, לא, אני אומר אמירן כי מבחינתי הוא מהחלוצים פה. אני מבחינתי שאני שומע לפעמים תזמורות של שאני אומר, וואלה, סחטנים נשמעים פצצה. אז כאילו, לפעמים באיזשהו מקום להצדיע, כאילו, על כזה דבר. זה ידוע, סקספון... כן, אבל אם בא חתן שאין לו כסף לשלם. אז כן. אתה מבין? אז או שהוא לוקח קלידן וזמר, או שיש לו תזמורת שנשמע טוב, 3 נגנים. כן, אני אגיד לך מה, אנחנו בתזמורת שלבת למשל, אנחנו למשל, תזמורת שלבת, אף אחד לא יכול לחשוד בי שאני אוהב הרכב קטן. אני תמיד כותב להרבה נגנים, ותמיד כותב הכל אצלנו מעובד ל7, ל8. ואני גם מעתיק את כל התווים שלו לכל הנגנים שלי. יש לנו צוות, לפעמים תזמורת, יש לנו עכשיו החודש הזה כמה אירועים גם עם הרבה יותר, עם כנרים, עם זה, אירועים מאוד גדולים, ואני אוהב את זה, אני אוהב לכתוב, ואנשים אוהבים את העוצמה הזאת ואת הסטייל המיוחד הזה. אבל גם אנחנו חייבים לקרוא את השוק נכון, ויש מצב כזה בשוק, שאנשים היום רוצים לחסוך ולוקחים תזמורות פחות, אנחנו יודעים שאתם ככה ואתם ככה ואתם ככה, אנחנו רוצים שתבוא עם הרכב יותר קטן, כי אין לנו תקציב, אז אנחנו גם, אין מה לעשות. פעם היינו עושים שרירים. תראה, אני חושב שלפעמים אצלנו גם הבעיה היא בגודל האולם. הרי בנדר רצה להוסיף משהו. אני אומר, מה? שומעים, כולכם להתקרב למיקרופון. כן. אם אין כסף, 3 כלים במחיר, אפשר לקבל אותו דבר ב5, הרבה יותר מקצועי. אני שואל שאלה יותר חשובה, מה קורה אם חס וחלילה נכנס פה איזה גרד, מי מנגן מחר? כל הנגנים פה הגיעו לאולפן, כל הכבוד לכל בעלי התזמורות שהגיעו לפה, באמת. מה זה? סומכים עליך. סומכים עליי. מי נשאר? מי נגן מחר? כמה מתחרים שלי שיהיו אבא שלך, הבנתי אותך. טוב, אז אתם אומרים שבעצם זה לא רק עניין של כסף, זה גם עניין של קדמה. זה קדמה, זה סטייל אחר. כן. ושוב, מה שאמרתי קודם, כשאתה לוקח זמר, שהוא לוקח הרבה כסף, זמר טוב, אז יש פה פשרה, אתה מתפשר על פחות נגנים, ואתה לוקח זמר שהוא הרבה יותר טוב. כאשר אתה לוקח זמר אחר, שהוא פחות מפורסם, הוא לוקח פחות מטבע הדברים, אז לקוח מרשה לעצמו לקחת גם כלי נשיפה. אז שוב, זה דבר מול דבר. אוקיי. אני רוצה להוסיף עוד משהו. כן, דביר. אני חושב שבסיטואציה שכבר כן נוצרה היום, שהזמר, וזה נהיה הרבה פעמים מרכבים של שלישייה, יש מצבים אפילו שתוספת של 2 נגנים להרכב מפריע להרבה מהעיבודים שלו, שנבנים על 3 כבר, פתאום כשמתווספים... טוב, אתה נכנס לעניין מקצועי שהחתנים לא נכנסים לזה, הם נכנסים גם, אני חושב, לעניין הכספי, לא? הם רוצים שם טוב וכסף זול. כן, הבעיה שלי עם עמי, שאם באים אליי ואומרים לי, תשמע, זמר הוא יקר, אז אין לי מה לעשות. הבנתי אותך. חברים... אני עובד עם הרכב קבוע, ואני הזמר הקבוע שלהם. אז זה קצת בעיה, אבל אני הופעתי גם פעם עם רובי, יש לי תמונה על זה בפייסבוק. מה עם רובי? הבנתי, מיטלמן פה הכי שקט, כן, יש לך מה להגיד על הנושא הזה, בבקשה. לגבי 3 נגנים, יש פה עניין של זרימה, אי אפשר להגיד שה3 נגנים זה רק חיסרון וכסף. בחתונה החסידית יש כל מיני מצבים שנוצרים מיד, או רב נכנס. או משהו יום הולדת, או משהו, וכשאתה ב3 נגנים, אין לך בעיה של תקשורת עם לשפנים. וזה גם ודאי שהלשפנים הם מוסיפים, ודאי שחתונה יהודית, קלרנט, כינור, זה טוב. כן. אבל מבחינת הזרימה, מבחינת התקשורת עם זה,
תן לי לאופר שנכנס פה, אני גם רוצה... ככה חסר לנו נשפנים, תעשה לי טובה שישארו בשלישיות, גם ככה אני תקוע שבוע, יש לי בלגן. איך כולם הם פורקים נשפנים, מה היינו עושים? תן לי לאופר שנכנס פה בדיוק לאולפן, אני גם רוצה לשאול, אלי, אתה מעדיף יותר להופיע עם הרכב מצומצם של אתה לבד, 3 או 5? אני אוהב כל דבר, אני אוהב גם 5, זה נחמד שיש נשיפה וזה, שיש אורגן וגיטרה, אז גם מוציאים את המקסימום, זה נחמד תמיד. ומה אישי ושרס אוהבים היום? אישי ושרס. כמה שיותר נגנים, יותר מעניין. כן? הם אוהבים... האישי ושרס אוהבים מוזיקה טובה. הבנתי אותך. חבר'ה, אנחנו עוברים לנושא הבא, הנושא של ה... אני לא יודע, כשאני התחתנתי, הרמתי טלפון לאחד החבר'ה שנמצאים פה באולפן במקרה, ואמרתי לו, תשמע, אתה פנוי? הוא אמר לי, כן, אמרתי לו, בוא לחתונה שלי. קוראים לו גלעד פוטולסקי, ואני מבין שהיום זה משהו אחר, היום כשאתם מתחתנים, בחורי ישיבה ששומעים אותי, לא מתקשרים יותר לתזמורות, אלא יש כל מיני אנשים, ואנחנו לא ניכנס לנושא הזה, כן, לא, כי כולנו מתפרנס, כולכם מתפרנסים. לא הבנת נכון. יש היום כבר לא מתקשרים כמעט, יש מאחריזציה, יש מאות אמרגנים ואנשים כאלה, תספרו לי קצת על הנושא הזה, אני רוצה לשמוע דווקא את אמירן דביר מדבר על הדבר הזה. תשמע, בזמני, שאנחנו התחלנו באמת שלא היה את הדברים האלה, קמו כמה אנשים באמת כישרונים לדעתי בנושא הזה, ופתחו סוג של מעצמה די יפה. ואני אומר, אם זה נעשה ביושר בסדר גמור. מה זה יושר? יושר זה אומר לא להגיד על אחר שהוא לא שייך אליו, אם הוא תפוס, אם הוא לא תפוס. ויש כאלה דברים? לא יודע, לי לא ידוע לי, אבל אם זה ביושר וזה באמת, אז אין שום בעיה בזה, זאת אומרת... לגיטימי. כן. כל עוד זה נותן שירות ללקוח, זה מה שקובע. צריך להיזהר מאוד שיהיה ביושר, שלא יפסיד הלקוח מזה. ושאחר, כן. כולכם מחזיקים המרגנים, אבל נכון? או שמתקשרים אליכם... אני גם מחזיק המרגן שלי, הקדוש ברוך הוא, ברוך השם, הוא לא מאכזב אותי. אנחנו לא מחזיקים ואף פעם לא החזקנו, ואני חושב שכל הנושא הזה הוא נושא חמור, כי הוא... למה הוא נושא חמור? כי הוא בנוי על רמאות. רגע. בנוי ומבוסס על רמאות מלכתחילה. למה? כי כל המרגן כזה שפונה לחבר חדר שלו, הם מחזיקים הרי בתוך הישיבות כל מיני נציגים שיתפסו את החתנים בזנה ויגידו לו, בוא תסגור דרכי, אני אסדר לך, אני אעשה לך. ואני בתוך העניינים האלה כבר הרבה שנים. שמקבלים כסף אותם נציגים? שומע דשים מימין ומשמאל. לא רק כסף, חתן שמתקשר אליך ואומר לך, אני רוצה אותך, אבל לקחתי מישהו אחר לחתונה שלי כי לא ידעתי שאתה פנוי, כי אותו המרגן אמר לי שאתה תפוס. וזה עובד כל הזמן ככה. כל הזמן. שכן בבניין שלי לקח תזמורת אחרת, כי הוא אמר לי שהמרגן של הבן שלו בישיבה, אמר לו שאני תפוס, אז הוא אפילו לא טרח לרדת אליה לשאול אותי אם אני... אתה יודע, לפני 8 או 9 שנים, נראה לי פה ברדיו קול חי, בגיגול הקודם שלי, אז בתוכנית חשפנו פה במוצ"ש, הצלחנו לקבל רעיון בחורה את אחד האנשים שמתעסקים בזה, ופה ישב באולפן זאב וינדיש, ידידי שאני מאוד אוהב אותו, אני בתור ילד בבית וגן הייתי הולך לראות איך הוא מנגן בעטרת, שהרגו אותו בגלל... והוא ישב פה ואמר, וזה, ואז אמרו, אדוני יקר, אתה תיזהר, אתה תיגמר, והוא נגמר מאוד. בגלל שהוא לא היה מוכן לשלם להם כמה שהם דרשו, הם הרסו. אז למה לא לשלם? אם מארגנים לך אירוע, אז שירוויח אותם את ה-100-200 שקל. מנחם, השאלה אם מה שאני משלם למרגן, אני יכול, צריך להוריד את זה ממני, או מהלקוח. אז בוא תן, מי שיכול לפרשן לי פה למאזינים, מה זה? מישהו צריך לשלם את זה. זאת אומרת, החתן בסוף משלם כפול 2? משלם יותר על משהו שהוא לא צריך בכלל. למה? פגש את אח שלי, בקריית ספר, איזה מישהו, הוא אומר לי, אח שלי אומר לי, ארלה, דיברתי עם ההוא וההוא עליך. יש איזה אחד בישיבה זה וזה? זה לא כן. הוא אומר לי, תשמע, אתה צריך להחליף את השם שלך, כי השם שלך לא רץ. ארלה בנדר, כי זה נשמע זול. או לא נשמע מעניין, או לא משנה. אמרתי לו, תגיד לו דבר אחד. אם אני אתחיל לשלם לו, אני כבר אשמע איך שזה לא יהיה, אני אשלם לו טוב. אני אשמע טוב. זאת אומרת... ולא הסכמת לשלם? מה פה שלא הסכמת לשלם? לא יודע, יש לו את הדילים שלו עם האנשים שלו מראש. למה הוא צריך לפתוח עוד מישהו, להחזיק עוד... כאילו, בשביל מה הוא צריך להתפרס אחרי הרבה? יש אנשים כאן ש... כן, אמירן. אבל שאנחנו אומרים דברים לא טובים על תעשייה שלמה, אז כמו שאמרנו, אם זה ביושר, אין שום בעיה. יש אנשים פה שניזוקו מזה? מאוד חשוב לדעת. שיכולים להגיד לי בפירוש במיקרופון שהם חטפו כלכלית? יש אנשים שגם לא ניזוקו, שהצליחו. מוי שירות. יש גם כאלה. מה, שהצליחו? שהצליחו בגלל... מוי שירות, אתה קרא לך שניזוקת בגלל דבר כזה? מהמארגנים, ממאחרים? לא, מה פתאום?
הוא יש לו מנהל יומן, שהוא מסדר לו את העניינים. יפה, בדיוק. המרגן, הבנתי אותך. לא המרגן, יש הבדל בין המרגן למנהל יומן, מנחם. אני חושב שרובם בסדר, אבל יש לפעמים תופעה, למשל שכן שלי סגר חתונה לפני חודש, הוא גר מתחתיי. מי זה? למחרת מתקשרים 3 חבר'ה, אתה יודע שאתה צריך לתת לי 500 שקל על זה? כי אני דחת חתן. אני אומר לו, ועוד אחד, אני אומר לו, הוא שכן שלי. אני אספר לך סיפור שקרה לי. לי קרה סיפור לפני שנה, יש פה, אויזרד יודע מה הסיפור הזה, יש פה חתונה שמישהי מירושלים, מכובדת, שפנתה אליי ואמרה לי, תשמע, אתה טוקר, אתה קצת מכיר, מה, אתה לא מתעסק בתחום הזה בכלל, תעשה לי טובה, אנחנו רוצים תזמורת X. לא הכרתי אותו, לא ידעתי, הרמתי טלפון לאויז, אמרתי לו, מי זה? הוא אומר לי, קח את המספר שלו, התקשרתי, אמרתי שלום, זה מנחם טוקר, הוא אומר לי, כן, אמרתי לו, תשמע, הצלחת אותך לחתונה הזאת. הוא אומר לי, על החתונה הזאת כבר יש מישהו ירושלמי שאמר לי שהחתונה הזאת ספציפית שייכת לו. אמרתי לו, מה זאת אומרת? לא, אבל הוא כבר אמר שהוא שמע מהחבר של החתן שיפנו אליו, ואם פונים אליו זה שלו. זאת אומרת, אני לא יכול בתור, אני חושב שזה, אמרתי לו, אדוני, אתה חוצפן, אני לא רוצה אותך, התקשרתי לרובי בנט והוא הגיע. אני חושב שזאת שערוריה, הדבר כזה. מותר, ההפך, המרגנים זה יפה, תן לכל אחד פרנסה, תדאג לחבר שלך, זה בכיף. אבל לבוא והקטע השלילי, זה דבר... אני מקבל SMS. אולי אני נאיבי, אבל זה דבר שלדעתי גועל נפש. זה נראה שאנחנו חוזרים לוויכוחים של ימימה של אנשים שמעדיפים לתלות את ההצלחות שלהם בכן המרגנות או באי המרגנות. לא, אין בעיה לקבל את המרגנות, זה יפה, זה טוב שיש מאחרים, אני אוהב את זה. מי שטוב, מצליח, ואנשים פה הם באמת אלה שעובדים. דביר, אתה מתאמן טיפה. מה, להעלות שמות? אין עניין. לא, אני לא אמרתי שמות, חס וחלילה שמות. אתה מתאמן, זה לא קשור. אם אני מדברים איתי על תאריך, ואנשים שלי נמצאים בעולם בשביל לשמוע המרגן אחד ואומר, תשמע, זה תזמורת, מה אתה הולך על הכוון, למה בלה כסף? החתן הראשון שפנה אליי ואמר לי, וסיפר לי שדפקו לו את החתונה בגלל סיפור כזה שהוא לא היה מוכן לשלם למישהו תיווך, אני לא האמנתי לו. בן אדם שניגנתי לו בחתונה, והוא בא והוא סיפר לי באוכל, הוא אסף את כל הנגנים מסביב לשולחן, והוא אמר, כשאני רציתי להזמין אתכם, התקשרתי למרגן X, והוא אמר שאתם דפוסים. אז הוא סגר דרכו תזמורת אחרת. אחר כך לא יודע למה הוא חשב בכל זאת לבדוק, הוא התקשר אליי והתברר שאף אחד לא דיבר איתי על התאריך הזה, והוא סגרתי איתו, הוא ביטל את התזמורת השנייה, לא יודע מי זה היה. ובחתונה הוא בא לספר לי את זה, ולא האמנתי לו. אמרתי לו, מה פתאום, אף אחד לא יגיד לך שאני תפוס כשהוא לא דיבר איתי בכלל. הוא אומר לי, אתה לא מאמין לי, בוא נעשה ניסיון. בחתונה עצמה שלו, עשינו ניסיון. שמנו את הטלפון באמצע השולחן, התקשרנו לאותו המרגן, ובדקנו על תאריך שאני פנוי והכל, והוא אמר לו, אני רוצה תזמורת שלבת, כך וכך וכך, לתאריך שלי. הוא אמר לו, אני כבר חוזר אליך עם תשובה. הוא חזר אליו עם תשובה. ליד כולם, הוא אמר לו, הם תפוסים בתאריך שלך. אף אחד לא התקשר אליי, אף אחד לא דיבר איתי. איפה קבור המנוח? חבר'ה, אני רוצה לשאול שאלה, האם יכול להיות... הסיפור הזה חוזר על עצמו אם חתן פונה אליכם ישירות, אולי זה מסר שלכם, אם חתן פונה אליכם ישירות, הוא מקבל מחיר זול יותר מאשר שאם הוא היה פונה דרך המרגן, או דרך, לא יודע, דרך מאחר, או דרך אמא של המרגן. ברור שכן. צריך להבחין, כן, יותר זול. צריך להבחין בין מאחר והמרגן. לבין המרגן מנהל אישי. עכשיו, מנהל אישי, כמובן, יש תזמורות שמחזיקים מישהו שמסדר להם את הכל. יש לך אחד כזה? כן, יש לו את גיטלר, והוא יש לו את וקשל, והוא יש לו את זה, והוא יש לו את זה, כל אחד עם היוצאים שלו, אני חושב, לא? לכם יש את האחות שלכם. עכשיו, זהו, היתרון, בכל אופן, גם אם אירוע נסגר דרך מאחר, עצה אישית שלי לכל בעל תזמורת, לבקש שהלקוח ידבר איתו על הפרטים, יש תוספות, יש שעות, יש זמנים, מחיר, לסגור איתו את הכל בנפרד, כי יש תופעה שהרבה פעמים מאחר שסוגר משהו, מבטיח לחתן משהו, אתה מגיע לאירוע בסוף. מה, כמו מיקרופון חופה וכל השטויות האלה? חופה, יש הרבה מצבים. מה זה? האירועים היחידים שהיו בהם בעיות, זה האירועים שהיה באמת מישהו בינינו. בין הקליינט. תמיד האירועים מ-15 שנה שהיו אירועים ספציפיים, בעיות, עם בעיות? פתאום איפה הרמקול פה, איפה זה פה. זה אירועים זה תמיד היה אירועים, בכן זה לא קרה שאני ישבתי מול הקליינט, זה תמיד היה שהיה מישהו באמצע. זאת אומרת, אז הבעיות. אז הבעיות התחילו, אז עוד פעם, חשוב לסכם את זה ככה. במקרה שלי, הבעיות היו איפה שלא היה מאחר. אוקיי, לא, אבל... רגע, לך יש הבדל. אתה יש לך... זה לא מאחר ש... זה לא מאחר, נכון. זה לא מאחר, אבל... דביר זה שם בעייתי. דביר כהן ואמירן דביר. יש הבדל בין מאחר שהוא, הקטע שלו זה לסדר לכל מיני תזמורות, ואין לו הבדל, לבין מאחר, שזה לא מאחר, זה סוג של בן אדם, שיש תחת המטריה שלו כמה להקות, שזה לגיטימי. מוישי רוט מיטלמן ושאול חיון, שכל כך דיברו יפה, פתאום בנושא הזה ברחו החוצה. מה קרה פה?
תקשיב, אני מרגיש שדיברתי יותר מדי בשביל שבועיים. אני לפני חודשיים פיטרתי מנהל. הבנתי אותך, מיטרמן. אני מבסוט מהמרגן שלי. מי הוא? מי המרגן שלך? הראשון השני, אלכס. הראשון השני. כן, לא רוצה לשמוע שום דבר. מאף חתן לא שמעתי איזה תלונות. אבל זה יפה שאתה אומר את זה, אני מאוד אוהב מה שאתה אומר, כפיים למיטרמן חבר'ה, בסדר גמור, איש ישר. השאלה כמה... שהוא לא מבסוט. יש פה בלגן שלם. רגע, מיטרמן רצה להגיד משהו, מה מיטרמן? הוא כבר סיים. סיימת, מה? אני אומר, יש פה בלגן שלם, מבלבלים. יש כמו ישראל. המרגן ויש מאחר של הישיבה, כן. כמו איזה דרוק שמנהל את רובי בנט, כן? כן. כמוני, שמנהל את המנהל. כן, כן. ויש מאחרים בישיבות, שזה אנשים שאין להם קשר. זה הבעיה. המאחרים בישיבות. אני לא יודע... והמאחרים בישיבות אומרים שאתה הבעיה. מה אני הבעיה? לא יודע, אולי אתה הבעיה, אתה עוצר אותם. רגע, זה לא נכון, הוא זה התזמורת, הוא הנציג של התזמורת. אז מה הבעיה בעצם שיש מאחרים? דבר למיקרופון, לא שומע אותך. יש הבדל בין בעל הבית או מנהל יומן או שותף או לא משנה מה, שמנהל להקה, כשזה העבודה שלו, ובין מאחרים. מאחרים זה בחורים בישיבות שמנסים... לא, אבל יש גם... רגע, המאחר רוצה כסף, נכון? מי משלם את הכסף? הרי בעל התזמורת, אני בחיים שלי לא מוכן לתת למאחר כסף. אז מי נותן את המאחר? יפה, נו, מי נותן? שרקו מתנו. מי נותן? לא, אז מאיפה הוא מקבל את הכסף? מהחתן. קורה קומבינות. איפה הקומבינה אבל? החתן מפסיד. איך הוא מפסיד אבל? לא יודע, פתאום קורה שעולה לו דברים. כמו התוספות שעמי כהן דיבר? פתאום תוספות שעם מקבל בחינם. זאת אומרת, המסר שיש פה מהאולפן, חוץ מאדון מיטלמן, זה חבר'ה ודביר כהן. לא, אבל הוא לא דיבר על מאחר, הוא דיבר על מנהל. לא, גם אני המנהל. לא... אז המסר זה לא לפנות למאחרים? בחתן שיפנה אליכם ישירות? אמירן. קודם כל, כל חתן... לפעמים מגיע לך גם פתאום איזה רב מקומי שמתקשר אליך, אני הולך להפנות לך חתן, תשאיר לי שם מייסרס קצת, וזה נהיה עוד תופעה, כן. באמת? כן, נהיה... אבל רגע, בוא נהיה, מנחם, בוא נהיה... דרך אגב, זה מכניס הרבה בחורי ישיבות לקטגוריה אני לא בהכרח חושב שזה הקטגוריה שאנשים פה מנסים לדחוף אותם לשם. חבר'ה, אל תזוזו לשום מקום, אנחנו ממשיכים את הפאנל גם השעה הבאה, לא לזוז, אנחנו פה עם פאנל יוצא דופן ומרתק שכל בעלי התזמורות המובילים בארץ כאן, מיד חוזרים. אתם מאזינים למוצ"ש חי עם מנחם טוקר. חזרנו, רדיו קול חי, שידור חי, 12 דקות לפני השעה 12 בלילה, מוצ"ש חי, אני מנחם טוקר, דוד קליגר שעורך ומפיק, אוי זרדוק מאחוריי, סגי פרלמוטר הטכנאי, אהלן סגי. אנחנו כאן גם עם אוזן על דרום הארץ ועל מרכז הארץ ועל כל מה שקורה שם, ואם יש דברים אנחנו נעדכן אתכם, ברוך השם, הישמעאלים, הנבלות, ברוך השם, בשקט בשעות האלה, לא נותנים לנו פה לתת מוזיקה, ואנחנו פה עם חברי פאנל אדיר, פרלמנט באמת יוצא דופן, אמירן דביר ואריק דביר ושלום וקשל ודביר כהן וארלה בנדר וגלעד פוטולסקי ומיטלמן היקר ורובי בנט ועמי כהן ואלי לאופר ונועם חייט ומוי שירות, כולם פה איתי מדברים על עולם החתונות התזמורות. זה היום השמח ביותר שיש לחתן ולכלה, ובאמת יש דברים מאחורי הקלעים שאנחנו שמחים לדבר על זה. אולי ממש משפט סיכום על הנושא הקודם של המאחרים, של המרגנים. יש מישהו רוצה להגיד משהו, אמירן? יש משהו מאוד פשוט. אלי לאופר רגע, כן. אם תגיד למיקרופון גם ישמעו אותך. מנהל אישי זה דבר מצוין. כי יש להקות או אומנים שחייבים את הניהול אישי. זה הבנו, אוקיי. מאחרים זה נושא שחתן, שמישהו בישיבה או בזה רוצה להרוויח מכל מישהו מסדר לו. זה פסול כי חתן מפסיד. האם יכול להיות מצב... אבל תתניקים, שלא יבינו מזה חס ושלום, תתניקים לא מרוויחים דואגים לבחורים. האם יכול להיות מצב שישיבה ספציפית תחרים תזמורת ספציפית אם היא לא תלך לפי החליל של המאחר? זכותם? לפי החליל של ראש הישיבה לדעתי. לא, ראש הישיבה זכותו הוא ראש ישיבה. ראש ישיבה. זכותו. לא דיברתי על ראש ישיבה חלילה, על מאחר. זה עניין של החרמה, זה עניין של לחץ חברתי. יש מקרה הפוך. אם יש מאחר מסוים שיש לו כוח בישיבה, אז הוא שם לחץ חברתי לכיוון שאיפשהו מרוויח כסף. מה זאת אומרת? מה הוא יכול להגיד לראש ישיבה? הבחור, התזמורת הזאת חילונית? לא ראש ישיבה, זה לבחורים. לבחורים. זה חברתי בתוך הבחורים, שזה תזמורת טובה והיא תזמורת לא טובה. זה קורה כל הזמן בגלל אלי לאופר. מנחם, אני אגיד לך משהו, אני חושב שתזמורת טובה, באמת שהיא מנגנת טוב, לא צריכה לא מאחר ולא המרגנים. לי היה הרבה המרגנים עד היום, ואני מודה להם מאוד. יוני פרידמן כבד אבז, ומי שזוכר. כן, בטח. והיה לי את... הרבה המרגנים, גם אחד נמצא פה מעולה, אבל הגענו למסקנה שיותר טוב לבד, ומי שרוצה להשיג אותי,
אז... הטלפון שלך. יש לי את הטלפון שלי, ואני אשמח מאוד... לפרסם אותו, 0525-439-750, נכון? נראה לי. היית שכן שלי פעם. היית שכן שלי, למה לא דיברת איתי? לא, כי היה מאחר באמצע. כן, הבנתי אותך. אריק דביר, אריק הכי ביישן פה, נראה לי כתב בלחץ, אריק. אני על הנושא הזה מדלג. למה? זה בסדר, זה נושא בסדר. לדעתי מוצא ו... נכון. בואו נעבור לנושא אחר, חבר'ה, אני רוצה לשאול אתכם, וזה נושא מקצועי, אבל זה מאוד מעניין אותי ברמה המקצועית, איך יכול להיות שהשירים הם שירים כאלה ישנים היום? עזוב את פריד, ועזוב את שווקי ובן דוד, שכשהם מוצאים דיסק, מכניסים את השירים שלהם. אני לא מכיר זמר אחד שמכניס שיר לחתונות היום. עוד פעם חוזרים אחורה, ועוד פעם אל תתייאש, ומרק כהן, וכל השירים הישנים, ואתם אלו, תמיד היו אומרים שמי שמכניס את הלהיטים, זה רדיו ובעלי תזמורות. היום, רגע, אמירן, כל דיסק היום, כל דיסק, אני מכניס, אני משדר, אני שעתיים, כל יום משדר, תאמין לי, רק בן דוד אחד בשעתיים האלה. באמת. ואתם יכולים להכניס... שאתה היית פה, אתה לעתים היו באים הרבה ממך, מנחם. אז אני אשם. לא, אתה... לא, אני תמיד אמרתי... האמת שאין הרבה, שלא יצאו. רגע, תמיד אמרתי שבעלי התזמורות והשדרנים, אלה שמכניסים את הלהיטים לרדיו. האם יכול להיות שפשוט אין, כמו שגלעד אומר, אין היום שום דבר שווה, רק אם שווקי או פריד מוצאים דיסק, אז מנסים בכוח למצוא. זה לא כל כך נכון, יש את ברי ובר עם השיר חדש. החב"ד, זה לא חדש. זה לא חדש. לא משנה. זה כמו מרק כהן שהוא עשה עם שלמה כהן, זה גם לא חדש. עכשיו עוד דבר, יש הרבה, לדוגמה, אם אתה תהיה בחתונה חסידית יותר, שם יש יותר את האורגניסטים, one man band, שם כל שיר הם מתחרים, כל חתונה הם מתחרים מי דוחף יותר שירים ויותר חדשים. ממש, יש יולי גרינפלד, יש ברי ובר, יש אבל לא מעניין לשמוע דעה מקצועית, לא תסבירו לי למה באמת, ומה צריך לקרוא לזמר ששומע אותי עכשיו, נניח, סתם אני זורק, יוסף חיינשווק, מוציא דיסק ואין לו שירים בחתונה, או שומע זמר אחר, שלומי גרטנר, מה צריך לקרוא? כדי שהשירים שלהם ייכנסו לחתונות. צריך שמנחם טוקר ישדר עוד כמה תוכניות. הבנתי אותך. לא, דרך אגב, זה לא מצחיק, זה אני אומר לך את האמת. לך היה אז תוכנית שדרכה הרבה לעתים קרו. ואחרי שאתה עזבת, באמת, זה לא בשביל זה, התפזרו התוכניות. ונהיה מלא תוכניות דביר. אני חושב שזה גם לחץ של הבחורים, זאת אומרת, כשהשירים שכן נכנסו בשנים האחרונות, זה דווקא הגיע כן מבחורים שביקשו אותם. אבל לא היה שום שיר חדש בעצם. לא היה חדש. היה חלק חדשים, אני חשפו על זה למשל שנכנס לא מזמן. של מוי של מורדכי. זה היה... מורדכי, בדיוק, זה מה שאני אומר. אם קוראים לך מרדכי מדוד, או שווקי, למשל שווקי מהדיסק האחרון, שהוא דיסק מצוין, אבל הוא פחות מוצלח מהדיסק הקודם שלו, ובכוח הייתם צריכים ליצור שירים, אבל זה חיזה שווקי. מיטלמן, תדבר כבר. הסיבה מאוד פשוטה, אני לדעתי, בגלל שהדיסקים של הזמרים החדשים, לא אלה מרדכי, שווקי ופריד, לא נמכרים בכמויות, ולכן אנשים לא מכירים מספיק את השירים שלהם, לכן שירים לא נכנסים לחתונות. אבל אתם מקבלים דיסק מזמר או שיר, איך אתם מחליטים מה להכניס ומה לא להכניס, על פי הלחץ של הבחורים, או מה? בדרך כלל, אתה לא יכול להכניס שיר לחתונה כשהחבר'ה לא מכירים. אתה מכניס שיר ומסתכלים עליך כאילו נפלת מהירח. נוסה נכנס פצצה, סטייל נכנס. אני מוחה. אני לא יודע מה זה, מה? אני מוחה. מי שמביא שירים טובים נכנס. אבל מנחם, תראה, ברמה מסוימת, כשיש ישיבה, תזמורת שהיא רצה איתם, אז אוטומטית, הישיבה זה בעצם בדרך כלל מגיע מהישיבה, בחורים אומרים, שמעו, וואי, תשמע איזה שיר יש לו, יכול להיות שיר מאפן, אבל כולם ייהנו מזה, והתזמורת תריץ את זה, וזה ערוץ. ויכול להיות גם הפוך, אתה בא, מציע מהתזמורת, אומר, תשמעו, יש שיר פצצה מהדיסק הזה והזה, זמר זה וזה, זה, לא, שמעת, הלך פייפן. רובי, ברמה מסוימת. בתור אחד שגם מלחין, גם מאבד וגם הרבה מאוד שנים בתחום הזה. אני אגיד לך דוגמה, למשל, יש את הישיבת מיר, שיש שם הרבה אמריקאים שמתחתנים בארץ, מחול, מלונדון, מאמריקה. כן. הם מאוד אוהבים רק את השירים, מה שהולך באמריקה החסידית, זאת אומרת, יולי גרינפלד, שלוימי טויסיק, סרוליק ורדיגר, ברי וייבר, כל מיני דברים. אני מנסה למחרת לנסות לשיר את זה בישיבה כמו פונוביץ' או כל מקומות, זה לא הולך, כולם אומרים להחליף. באמת, זה מאוד מצומצם, לפריד, מרדכי ושווקי. תלוי אם זה מחבלים או סוינים. שאול, אצל החתונות המזרחיות, שרים שירים חסידים? שאול חיון. תזמורת... אני רחוק מהמיקרופון, אבל אני אפרגן פה לכל התזמורות. באמת, כל חתן ספרדי שמגיע אליי, מביא לי חומרים, תשמע חתונה, ואז אני רוצה כזה. ואז אני מתחיל לשמוע, זה אמירן, זה שלמה כהן, עוד כהן אחד,
דביר כהן, מביאים לי חתונות שלהם, תשמע ותעשה בדיוק. אז אני אומר להם, רגע, הם לוקחים 11, אני לא לוקח את המחיר הזה. שלם, אני אעשה גם, אני אביא את אמירן איתי ביחד. לא, אבל... מה? יכול לחכות אותנו. זה קצת קשה. אבל בחתונות של המזרחים, בחתונות הספרדיות, יש... שירים עם ונון, אתה מסודר. אבל בחתונות הספרדיות, חיון, יש יותר שירים חדשים, נכון? שם כן יש את הלהיטים של כל האיציק אשל וחבר'ה טובים זה לא חסידי. לא, בחתונות של הם רוצים רק חסידי. הם רוצים חסידי. אני אתן לך לדוגמה, ישיבת כיסא רחמים הספרדית, אסור מזרחית. אמיתי. אז איפה חיים ישראל ויציק אשל ויאני ומשיח עושים את השירים שלהם? זה נכון, זו תופעה מוזרה, שאתה מנגן בחתונות ששני הצדדים ספרדים, מרוקאים, הם אומרים לך, החתן בא בתחילת החתונה, הוא אומר, אצלי לא יהיה שירים מזרחיים. למה מוזרה? זה יפה מאוד. לא, אחרי הפרסמות... דווקא אצל אשכנזים הם כן רוצים מזרחיים. חבר'ה, שערו פה, כי אחרי הפרסמות והחדשות... אותי מזמינים לחתונות החסידיות ממאה שעורים מחוץ לחומות, ותעשה לנו קצת אמן אמן. רובי. יש גם כאלו שמביאים ממש דיסקים של פרסים וקזים, ושמים את הדיסקים ואנחנו הולכים לנוח שם. אחרי הפרסמות אני הולך לשאול אתכם שאלה רצינית, ולא להגיד מו ישירות שלא אמרתי לכם. אחרי הפרסמות תהיה פה שאלה רצינית ביותר. לאיזה, אם הייתם מתחתנים או אירוע שאתם עושים, איזה תזמורת הייתם לוקחים? ואני מבקש תשובה כנה, אפילו אם יושבים פה ולא יושבים פה. לא להתבייש. תקליטן. חדשות, פרסמות, חוזרים שעה רביעית שמוצא שחי הערב. אתם מאזינים למוצא שחי עם מנחם טוקר. עכשיו בכל חי. מוצא שחי עם מנחם טוקר. שוב תודה רבה לדדי גראוכר, יולי דיקמן ויובל סטופל על הפתיח היפה הזה. אנחנו שעה רביעית היום, ואחרונה שעה רביעית בגלל שיש לי פה פאנל שאני פשוט לא יכול ללכת הביתה. נדמה לי שעת ותיקים אנחנו נהיה פה הבוקר. פאנל באמת מעניין של בעלי התזמורות המובילים בשוק. בואו ניתן שוב את השמות: נועם חייט מנווה גפן, עמי כהן, רובי בנט, מיטמן, שם פרטי אני שוכח כל פעם. איך? אלכסנדר כמובן. גלעד פוטולסקי מתזמורת שלבת, שלום וקשל ומוי שירות מהמנגנים. ארלה בנדר, אריק דביר, אמירן דביר, דביר כהן, כל העולם נמצא, כן בדיוק. ואלי לאופר שיושב כאן מאחורי הקלעים. לפני הפרסמות, רק נגיד שאנחנו בשעה רביעית והיינו כבר עם המלחינים שלנו ואנחנו עם התחרות הזאת והיא בעיצומה ואתם מצביעים ומאזין אחד שיזכה בחתונה קומפלט כולל הכל. אנחנו נדבר עוד כמה, יש פה הרבה מאוד תגובות שמאזינים. מי סגרו את החוזה? מה? מי סגרו את החוזה לחתן? איתך או עם ה... זה יהיה דרך מאחר או... אני כבר התחתנתי, זהו, ברוך השם. לא, אבל זה לא תפוס כבר לך או למישהו. הבנתי, אני לא מלחין. אבל אנחנו נמצאים כאן בשידור מיוחד כמו שאמרתי, ורק נזכיר שבשבוע הבא יניב ומשיח יהיה האורח שלנו. נושא מאוד מעניין שהיה פה, זה היה על המאחרים, ומישהו פה, אמירן, מישהו רוצה לסיים פה את הסיפור, עמי כהן, כי צריכים להמשיך הלאה. זה נושא מאוד חם. הורגים אותי בטלפון ברדיו, כל המאחרים רוצים להיות לשידור. מאחרים, אני מבקש עכשיו, רק מאחרים מתקשרים עכשיו ומזמינים, אנחנו נעשה פה תוכנית של מאחרים ויהיה פה אש 052-999-9393. לא מאזינים, לא מאזינות, לא זמרים, רק מאחרים והמרגנים שרוצים לי, אפילו בשם בדוי. תבואו לאולפן, בואו נראה אתכם גברים פה באולפן 052-999-9393, ואז נעשה איתכם מוצ"ש. פה זה בעלי התזמורות, זה הזמן שלהם. מתקשרים ממתינים 300. טוב, קיבלתי הרבה סמסים בנושא מכמה בחורים, ואני חייב לציין שמה שלא אמרנו פה, יש ישיבות כמו ישיבת מיר ברכפלד למשל, ששם הבחורים בהחלט לא לוקחים כסף על התיווך הזה. ההפך, הם דואגים... מה זה? אני גם מצטרף לעמי בנושא הזה, ספציפי לישיבת מיר ברכפלד. אריק, לא דיברת לפני, אל תדבר עכשיו על הנושא הזה. עמי העלה את הנושא, אני מצטרף. תבינו, בא לך בוט שריפות. לא, מעבר לכך, הם גם משיגים מחיר טוב לישיבה, וזה עוזר לבחורים, וזה קיים בעוד כמה ישיבות. אבל גם שם יש כל מיני... פעם פנה אליי בחור משם, לא קשור אליי לחתונה של מנהג ירושלים, רק עם טופים, שזה ממש לא התחום שלנו, אבל סתם, הוא סיפר לי, חתן. הוא אומר לי שבישיבה יש, אני לא יודע עוד פעם אם זה המאחרים בישיבה או לא המאחרים בישיבה, אני לא נכנס לזה, מישהו שם אמר לו שאם אתה לא לוקח דווקא את זה או את זה או את זה, או היה ג'ינג'י? אז אני... לא הייתי רוצה כאלה שמות שלו. אז אתה לא תקבל את המענק שאתה נותן לחתנים, או כל מיני איומים מהסוג הזה. שזה ממש ממש לא הוגן ולא...
אמירן. צריך לערב פה. רצית להגיד משהו. אני קיבלתי תוך כדי, לא רק אני ראיתי פה כולם הרבה סמסים, מאוד חשוב להיות הוגן. אמירן, אין לך מכשיר קשה? ברור. תראה. פקסים הוא קיבל. מה שמעת? אני רואה את כל הניירות האלה שנכנס במפה, לא יודעת מה זה. תראו, יש המון ישיבות, גם הנה עכשיו סימסה לי שכדאי מאוד להיות הוגנים בזה. למשל, היא ציינה את מיר ברכפלד, שבחיים לא לקחו ממנה שקל על זה, על אריק למשל. זה מאוד חשוב לדעת. זאת ברור שיש ישיבות, שזה יותר כבר בקטגוריה של תתים, שאתה, הראש תת, הוא עוזר לבחורים והוא לא לוקח כסף. צריך להיות הוגנים עם זה. הבחורים שמנסים לתפוס טרמפ ולהרוויח, זה גרוע מאוד. אוקיי, סיימנו עם הנושא הזה. נועם חייט, רציתי גם לסיים את הנושא השני בקצרה. שאלתי למה אין לעיתים, ואנחנו תמיד דשים בשירים של פעם. נכון, זו בעצם השאלה האחרונה שהייתה בתוכנית. ובקצרה, תן לי תשובה, כי צריכים להמשיך הלאה? ממש בקצרה. אי אפשר להתעלם מזה שקרה משהו ב-30 שנים האחרונות. אני כבר 30 שנה בתחום הזה, ואני רואה שהשירים של פעם זה לא השירים של היום. המושג תזמורת חסידית, או נגיד מוזיקה חסידית, זה מאוד מאוד הורחב, לטוב ולפחות טוב. היום כבר מוזיקה חסידית זה גם רוק, זה גם פאנקי, זה הרבה מקצבים שפעם זה לא היה, פעם זה היה הרבה יותר לייבידיק, דברים כאלה. עכשיו, מה הלא טוב בזה? שזה הפך להיות עונתי. יש שיר שהוא נכנס, הוא מחזיק תקופה מסוימת והוא נעלם. מי שקובע את השירים בחתונה זה הקהל, והקהל באיזשהו מקום מתגעגע ורוצה את השירים הישירים של פעם. יפה, אני אשאל אותך שאלה מצחיקה, אתה יכול לתאר לעצמך שהיום אתה מנגן בחתונה שיר כמו סמכם ואף אחד מהבחורים לא מכיר את השיר הזה? נכון. זה היה נשמע לי מוזר מאוד, הייתי בחתונה. באמת? אני מדבר איתך על מציאות, הייתי בחתונה לפני שבועיים שלושה, וניגנו לא אני ניגנתי שם, הייתי בחתונה, נכנסתי לחתונה שתזמורת אחרת ניגנה, ונגנה סמכם, וזה ממש הפתיע אותי, כי אני לא שמעתי את השיר הזה שנים. והייתי שם עם הבן שלי, שהוא בר מצווה. שאלתי אותו, אתה מכיר את השיר הזה? הוא אומר לי, לא. מה זאת אומרת? אתה לא מכיר סמכם? לא, לא מכיר. מאותו יום, כל חתונה, אני עושה סמכם. כל חתונה. אני אומר, מה זה יכול להיות? כן, נכנסת, מה זה להיט החדש הזה סמכם? אלי לאופר פה מייצג את הבן של המלחין של השיר הזה, אבל... אני חייב להגיד לך, זה סתם דבר מעניין שאני... אם תתקרב גם ישמעו אותך. לגבי השירים, אגב, בתור בעל תזמורת, שאני מגלה כל פעם מחדש את ה... מותר לי להחמיא לאבא שלי על הלהיטים הגדולים. אוי, חבר'ה, לא יעזור, מוישה לאופר הוא המלחין הגדול בהיסטוריית החתונות, כי עד היום שרים את ה... סמכם זה של אבא שלי. גם לא? לא? לא כל חתונה. תפרגן. כל חתונה. שרים. כל חתונה, כיצד היגדים וכל השירים. טוב, ברור. וגילד אומר שהבן שלו בר מצווה לא הכיר את סמכם, אבל הבחורים הצעירים מאוד, שאני רואה אותם, הם מכירים, הם אומרים לי, תגיד לי, שואלים אותי מי אני אומר, אלי לאופר, אומרים, כן, אבא שלך זה מוישה לאופר? חבר'ה, נושא אחר שרוצה לדבר ממש בקצרה, זה על מה קורה לזמר חדש שרוצה להיכנס לתחום, ולא קוראים לו מנדי ג'רופי, או אדמושקו מקצועי של הפידות, מה עושה? קיבלת כבר אס-אמס ממאחר בעקבות מה קורה באמת? שאול חיון. האיסו שמדליק פה אש ובורח החוצה, אתה מבין? אני מדליק אש ויוצא להשם. מה קורה לזמר כזה? כן. אומלל. אין לו סיכוי. הוא צריך שיהיה לו אבא עשיר, שיוציא מלא כסף על איזה כמה קאברים, ואז ללכת לאיזה יחצן, שגם ייקח לו איזה 7, 8, 9, 10 אלף שקל, ויספר לו, אל תדאג, כל תוכנית של מנחם טוקר זה יושמע. ואז הוא לא שומע, ואומר לו, תשמע, מנחם לא משמיע, כי לא שילמת לו. כי החומר לא טוב. הוא רוצה להגיד את זה. רובי, מי הזמר שלך? אנחנו עכשיו יוצאים מפרסומת, אם יש לך זמר דפוק, תבוא אלינו, אנחנו נחפה עליו. מי הזמר שלך, המועדף של התזמורת שלך? אנחנו עובדים הרבה עם... תן לי, אני רוצה כל אחד שם אחד. אנחנו עובדים הרבה עם רולי דיקמן. רולי דיקמן, מי הזמר שלך? שאול, אתה עצמך, נכון? אני מחכה את כולם. עמי כהן, הזמר המועדף. מה זה מועדף? זה לא שחס חלילה לא טובים. מי אתה... אצלי זה בעיה, אני מסתבך אם אני אומר שם אחד. תגיד אחד, עמי. אני לא אגיד מי המועדף, אני אגיד עם מי אני עובד הרבה. אני עובד הרבה עם שלמה כהן, מטבע הדיסקים שהוצאנו יחד. כהן, כן. נועם חייט, זה אצלך רק רועי ידיד. רק רועי ידיד, האחד והיחיד. גלעד פוטולסקי? אני צריך לשאול אותך איך קוראים לו. אתה היחידה, אתה היחיד. מיטלמן. אגב, יוצא לי לעבוד גם עם זמרים אחרים מדי פעם, אבל כן. מיטלמן. אני אוהב זמר חדש, אבי אילסון קוראים לו. אבי? אבי אילסון. אילסון. מגיע לו מזל טוב, למה?
הוא התארס, יפה, מזל טוב. דרך אגב, הוא דוגמה לזמר חדש שרצה להיכנס ונכנס מאוד יפה, בלי אבא עשיר. אז אתה יודע מה, אולי תגידו מה הטיפ שלו. מה הטיפ שלו? עבודה מאוד מאוד קשה עם כל עולם הישיבות. הוא דוגמה שאם נכנס משהו טוב, אז זה הולך. לא הבנתי, אבל דביר אמר פה משהו מאוד מעניין. אמרת, מה זה העבודה שלו עם הישיבות? הוא הלך לבחורי ישיבות ומה? ודאג שיכירו את השם שלו. איך? בזה שהוא, אחרי כל חתונה הוא שכפל 20 עותקים ודאג להפיץ אותם בין הישיבות. כל הכבוד לו. נכון, הוא עשה עבודה אישית מאוד חזקה, יחד עם זה שהוא זמר מעולה, ואיש במה מעולה, והוא הצליח. בנדר, מי הזמר אצלך? ינקה, ברוך השם, יש לי הרבה, וזה היה לומר את כולם. אחד. נגיד 2. נו? 3. אוקיי. 4. קובי גרינבוים. עזוב, ארלה, תגיד מי לא, תגיד מי. קובי גרינבוים, מאיר גפני, פשוט מטבע הדברים. אריק, אתה לבדך, אלי לאופר לבד, ואמירן כמובן לבד. מוי שירות יפה. אוקיי, חבר'ה, אני רוצה... רגע, אני עובד הרבה עם הרצליך. אני רוצה להביא את אשתך, את ישי, אני אומר, יאללה, נו. חבר'ה, שאלה... ישי גם זה דבר מעניין, כי פעם ישי היה פסול יחסית במרכאות אצל הישיבות, הוא היום, הבנתי, זמר מאוד מועדף על ה... היה פסול מזמן בגלל האוהב שמחס, אבל מאז כבר... או בגלל התזמורת, לא? אוהב שמחס כזה, אז בעצם הקצב הזה נכנס לכולם, אז לאט לאט... אתה אומר, מאז זה לא, כל הנושא הזה של המוזיקה, של הדנס, מאוד השתנה. היום התזמורות הכי של פונוביץ' ושל סלבודקה ושל כאילו התזמורות, בוא נגיד, של הציבור הכי צדיק, נגיד, במרכאות, זה אלה שעושים דנס מההתחלה. בחתונה. אני עובד עם כולם חוץ משאול חיום, כי הוא לא עושה מזרחית. אני חושב אגב, מנחם, שאפשר לנגן בכל המקצבים ובכל סוגי המוזיקה, ולא קשור להתפרע. זה לא... חבר'ה, אני חייב לשאול את כולכם, אני מבקש כל בעלי התזמורות להגיע לכאן למיקרופון, נועם, מוישה, רוט, אמירן, אני רוצה תשובה אמיתית, למה אני צריך כל חתונה לשמוע 10 פעמים את השיר הזה? מיטלמן נפל פה, חבר'ה, תרימו את מיטלמן שנייה. למה לא הצלחתם למצוא משהו אחר? אני מבין שהראש שיבה נכנס, זה חשוב, זה כבוד. קודם כל... מה קירוח יומי, מרי כהן? אבל גם מרי כהן יצא כבר. קודם כל, כי זה השיר הכי יפה, מה לעשות? זה המנטלי עכשיו לבוא להתרומם שוב פעם. כן, בדיוק. קבוצת קדוש קיבלה גול דקה. זה השיר שאנחנו הכי אוהבים, אז מה לעשות? נביר העמיק, אתה הבנתי אותך. אמירן, אתה ניסית פעם להכין משהו. מה? אני... שבראש ישיבה, אני עושה יומים. במשגיח אני עושה יומים. כל השאר אני לא עושה. עכשיו, מה זה, בחור אומר לך אני... אמירן. לכן אתה מוחרם בכמה שירות. אפשר לספר משהו? בגלל זה הבולקה לבמצח. היה לי סאונדמן שעבדתי הרבה זמן, קוראים לו עמי שאלתיאל. מי מכיר את עמי שאלתיאל? מוניטור טופים זה פינוק, כך הוא אומר. אז הוא אמר לי יום אחד פעם, תלחין שיר על יומים. אמירן הלחין פעם היום עם שיר. כן, זה היה קשה. אז הוא אמר לי להלחין שיר על יומים, הלחנתי שיר על יומים, זה הלך ככה, יומים, והיה איזה חתונה, הגיע רב, והתחלתי לשיר את זה. התחלתי לשיר יומים, אז אמרו לי, יומים. גדול. אוקיי, חבר'ה, אני חייב את השאלה הרצינית, באמת מאוד מאוד רצינית, ואני מבקש פה, מי שמתחמק, אנחנו נתפוס, נעשה לו פה אמבוש בשידור חי. יושבים פה, באמת, כל בעלי התזמורות המובילים, אני מבקש שאלה אמיתית. קודם כל, מי התזמורת שאתם הייתם לוקחים לאירוע של עצמכם, או של בלי הילד או משהו כזה? כל אחד שם אחד, וגם אם הוא לא פה, ואם הוא כן פה וזה תחרות, אל תתביישו, זה רדיו, מותר לפרגן. אלי לאופר, מי התזמורת שלך? אני אוהב מאוד את התזמורת של אמירן דביר. יפה, עמי כהן. בואו, אני אוהב את הדוגריות. עמי. דני אבידני. יפה, רובי בנט. תלוי מה אצל המאחר, מי פנוי. התחיל עם השטויות שלו. רובי, תן תשובה. מה עשית בחתונה שלך? תספר, מה קרה? רובי, מה היה? בחתונה שלי הבאתי את הרלה בן. מספיק, מעולה, מיטלמן. אני חיתנתי את רק לפני חודשיים. נו, מי? דני אבידני. יפה מאוד. גלעד? אני לקחתי את רדצ'קה בזמנו, אני לא יודע. רגע, אני רציתי להזכיר מה... לפני חודשיים אני מקבל טלפון מאחד האנשים שהרבה למדתי ממנו מוזיקה. גדעון כהן, הקלידן שלו רדצ'קה, נכון? כן, הוא היום סגן ראש העיר. בת מחר, מגיע לו מזל טוב. מזל טוב. והתרגשתי, סגרתי איתו מגע, אני הייתי עומד מולו ככה שנים, ולומד ממנו. אתה ועוד הרבה. וואי, מה זה יופי, סגירת מעגל. אגב, אני אמרתי עם אמירן דביר, אבל אני... אבא שלך ברור. אבל הוא מאוד יקר, אז אני אקח בזול את אבא שלי, כי אבא שלי יעשה לי מחיר טוב. גלעד. מנחם, אצלי היה הרלה בנדר גם כן.
כן? גלעד. שלם תחזור על זה. אני לא יודע מה להגיד לך. תן שם. יש כל כך הרבה תזמורות. לא, אתה ודאי לא תתחמק פה, אתה אדם ישיר. נו, שם אחד. וינדיש. לא באתי. וינדיש. שם אחד. גלעד, שמעת אותי? אני אגיד לך, בחתונה האחרונה שהייתי שלא אני ניגנתי, כן? זה היה חתונה של הקלידן שלי, של יהודה גלילי, שהתחתן לפני כמה חודשים, וניגנו שם תזמורת המנגנים, ופר, ישבתי בצד ואמרתי, וואלה. יפה מאוד, הנה מחמאה יפה, יפה מאוד, אהבתי. בואי ישירות, בבקשה למיקרופון. אל תתברח לי ברגע האמת. הולך להגיד צולבת. ברור שגילה. לא, ועכשיו ברצינות. האמת, אני חולה על שלמה קרליבך. גדול. אני לקחתי לחתונה, תראי לעופר. כן? יפה. בנדר, אתה? ללא כל ספק, גם מירן דביר. דביר כהן. ארלה, אני אשלם לך 500 שקל מסרס. אגב, אני לבן שלי לוקח פויקר. דביר כהן. אני דני אבידני. דני אבידני. אריק דביר את אמירן דביר ואמירן דביר את אריק דביר ושאול חיון, אפילו לא צריך לשאול אתכם. שאול חיון. תקליטן. רגע, מזרחית או חסידית? הוא ישמיע לי גם ארלה בנדר. אגב, מי שמעוניין לקחת את שאול, שיקח את הקליטן. למה? למה? שאול, אני הייתי מכניס לו. לא, למה? לקחת את המנגנים בשבת. נועם חייט. אני חיתנתי שני ילדים ברוך השם, ולי אין בעיה, אני לוקח את ענבי הגפן ואת רועי ידיד. הבנתי. הוא גם חוסך את העמלת תיווך. לא, חברים. אתה יודע, קיבלתי הרבה אס-אמסים, דווקא ממה ששאול חיון אמר עם המוזיקה המזרחית, מאוד מפתיע. הם כועסים כולם. כן, הם אומרים לי, מה, לא צריך להתבייש. רגע, אני חושב שזה מאוד טבעי, כי אתה לא יכול לשיר בחתונה, אתה תותח מלאכים, וזה לא הולך. אתה צריך לשיר פה שירים מילים, נכון? לא, אבל זאת המוזיקה המזרחית שאתה מכיר? לא, אני אומר, אתה לא יכול לשיר... מי שפנה אליך זה בעיקר זמרים. נכון. זמרים מזרחיים. יפה. שאם יזמינו אותם, זה רק למזרחית. אז למה, מי יזמין אותם? חסידי למזרחית? לא, אבל למה החתונות המזרחיות לא יכולות להיות עם מוזיקה מזרחית? אם היה לה את האופציה כמוני שאני יודע לשיר גם אמירן, יש לי בשבילך תשובה טובה. רגע, שנייה אמירן, שאול, יש כל כך הרבה, עכשיו בלי צחוק, יש הרבה מאוד זמרים מזרחיים מצוינים היום, עם שירה, עם הפקה, עם מילים יפות. למה הם לא יכולים להוביל חתונה? למה תזמורת לא יכולה לשיר את השירים שלהם בחתונות של המזרחים? בגלל היומים. לא. אם כבר מביאים מישהו שרוצים חצי חסידי, חצי מזרחי, אז יש הרבה אופציות. אבל אלה שפנו אליך, וראיתי חלק מהשמות, זה זמרים שלא יודעים לשיר מילה אחת בחסידית. הם יעשו את הטעויות הכי קשות בעבריס. אבל בסדר, אבל בדרך כלל... הם ישירו יעמים... והם צריכים חסידי כולם צריכים חסידית. שמע, אי אפשר לפתוח אחרי חופה עם... לילה, לא תמיד. למה? איך שהאמירן עושה את זה? לא, כן, זה בלי רבעים כזה. יש לי תשובה באמת טובה. אני לא יודע איך אצלכם, אבל אני הרבה פעמים נתקל בבחור ישיבה שאומר לי, תקשיב, אם אתה תעשה לי מזרחי בחתונה, אני מפחד שחלק מהקהל שלי, כי אם אתם יודעים, הרבה פעמים אצל אשכנזים, אז כל החבר'ה הם חרדים, אבל פתאום אתה בא לחתונה שהיא מזרחית, פתאום רואה דודים מפה, שהם לא דתיים, פתאום דודים משם, פתאום שיש להם את המוזיקה המזרחית, מפחדים שיתבולל העסק קצת. וזה קורה. יתבולל. לא, יש בזה משהו. וזה קורה. זאת אומרת, שאתה מנגן, במיוחד, אם אני מנגן לבחור חרדי מישיבה אשכנזית, והוא אשכנזי, לא קרה בחיים שעם שיר אשכנזי, או אפילו עם שיר מזרחי, המחיצה פתאום עפה, ואני שומע, לא. אבל בחתונות של, אתה תראה, בחור מזרחי, אז באמת, רבע מהמשפחה לפחות הם מסורתיים, הם לא דתיים. אני רוצה להגיד לכם, מנחם, ואז נהיה בלגן. שיש לנו המון חתונות, שזה גם חסידי וגם מזרחי, ואני כותב בהסכם שרק מחיצה בזמן הריקודים, ואני עומד על זה. עכשיו, רועי ידיד הוא פרי טיפוחו של מונה, שהוא שר חסידי וגם בעבריס, והוא שם גר מזרחי, מרוקאי, תימני, הכל. ככה שאין בעיה, אין בעיה לשיר גם וגם, אין שום בעיה. עכשיו האירוע של ש"ס בבניין האומה, שבאו אחת בטענות למה שאני... דיברנו על זה, כן. לא, אז אני אגיד לך דבר אחד, יש ישיבה ספרדית מול הבית שלי, כל מוצאי שבת, הם מפעילים דיסקים, אני לא שומע שיר אחד מזרחי. שיר אחד מזרחי, אני מדבר איתך על שעה של הרכדה, הכל יש. אליי בא פעם חתן. אתה לא שומע שיר אחד מזרחי, אבל כל המוזיקה זה של יעקב שווקי. בא אליי חתן לפני הרבה שנים. אני אומר, לפני הרבה שנים בא אליי חתן בחתונה, והוא אמר לי, אם אתה לא עושה לי מזרחי עכשיו, אין כסף בסוף החתונה. אז התחלתי לנגן לו הלילה, ושבחי ירושלים, ומה ידעתי כאילו מזרחי? הוא בא, אמר לי, לא, זה לא מזרחי. אמרתי לו, אז תגיד לי, מה כן מזרחי? אהלן וסהלן. לא, הוא רצה פיוטים, ואני יודע מה, וכל מיני מקמים וזה, ובסוף החתונה, ולא ידעתי את הדברים האלה, בסוף החתונה הלך מכות.
קליגר, בוא ניקח כמה מאזינים, 052-3 פעמים 9, 9393. אם בא לכם לדבר פה עם אחד מבעלי התזמורות או איתנו או על כל נושא, ממש 3-4 מאזינים, 052-999, 9393. שאול חיון יושב פה ומתנונע, מה שם? לא, אני חייב לדייק, הוצאו דברים מהקשרם. הנה. והוא ישר מגיב, נועם היקר, שהזמר שלו שר גם מזרחית וגם חסידית, זה נכון. זמר שמסוגל לשיר את שני הדברים בצורה ברורה ויפה, הוא ימצא את עצמו גם אצל הציבור הספרדי. אבל יש כאלה, והרבה, ולא מעט, שרוצים אך ורק. אני מגיע להיות זמר אורח, שבוע שעבר, בחור מסלבודקה, ספרדי, לקח תזמורת, שהמנחה של האירוע לא ידע להגיד 7 ברכות, שכל הציבור ספרדי. רבי שם 7 ברכות, אף אחד לא הבין מה הוא רצה. והזמינו אותי לקטע מזרחי, בנפרד. כאילו, אין בעיה, אני שמח. יש זמרים שהציבור הספרדי לפעמים רוצים זמרים רק מזרחיים, ולכולם יש מקום. וזמר שעושה את שני הדברים, כמו אלעד כהן ועוד כמה זמרים שאני מכיר, אז גם להם יש מקום. אני לא אומר שלא, אבל הרוב בחתונות הספרדיות... שאול, יש לי פה מאזינים... עוד מעט אני אשאל אתכם שאלה, מה היה הרגע, האירוע השיא שלכם? באמת חשוב לי כל אחד שיחשוב. ניקח מאזין, נתנאל. כן, שלום ערב טוב. דבר בקצרה, יש פה לחץ. אני מבין, כן. אני הייתי ממליץ על עמי כהן, קודם כל... עמי כהן מוחא כפיים. הוא הסניק לו. לא. הוא לא מוחא כפיים, הוא צנוע. למה? תן לי בקצרה. למה? כי הוא היה בחתונה שלי והוא תותח על. הוא היה בחתונה שלך, תותח על? תודה רבה, מתי זה היה? מה זה? בתור תקליטן הייתי לוקח את מנחם טוקר. אני לא תקליטן, ברוך השם. לא, בחיים לא. תודה רבה לך צדיק יקר, תן לו דיסק, תן לו 3 דיסקים אפילו. 052-3 פעמים 9, 9393. מראה כהן, יפה. דוד איתי, דוד. כן. בקצרה. כן, אני לוקח את שאול חיון. וואו, שאול חיון. שאול שלח את המאזין. שאול שלח את המאזין. רגע, בתור תקליטן? בתור הכל. בתור הכל. תשאר על הקו, קח דיסק, תודה רבה לך. קיבלת את הדיסק הברן. קירשמן רוצה לה עוד רגע, נתי? כן, מנחם. בסדר צדיק, מאיפה אתה? מירושלים. דבר בקצרה, יש פה 30 אנשים שומעים אותך. הרבה תודה רבה להרלה בנדר, הוא מכיר אותי. התחלתי לשיר והוא נותן לי גב מאוד חזק, תודה רבה מאוד מגלב. התחלת לשיר? כן, להרלה מכיר אותי, גם הוא ישירות מהמנגני מכיר אותי. מוי ישירות מהמנגני גם מכיר אותך. נתי מה? מריאן. איך? מריאן. נתי מריאן? לא רציתי להגיד לך את השם, תגיד פרסי. תשאיר רגע יום עם על ימי מלך בפרסית. אני לא מרשה לו. שמע, אני שוקל עכשיו להחליף את השם, נראה. אל תחליף שום שם, אל תתבייש בשום דבר, אחי. בשום פנים ואופן. נתי, תודה רבה לך על השיחה, תשאר על הקו, קבל מאיתנו פה דיסקים. חבר'ה, מה אתם אומרים? כן, אני רואה פה את כולכם עם אס-אמסים, המאחר הזה שולח, והמארגן הזה. לא, אם עכשיו מישהו לא מקשר, אני חותך ורידים. יעקב, אתה אחרון, יעקב. שבוע טוב. מאיפה? ירושלים. דבר אליי. אני הייתי, רובי בנית מאוד אהבתי את כל השירים שלו וכל אני הייתי בדינר של סרט ויז'ניץ. אוקיי, יפה, רובי. תודה. רובי מאוד מבסוט, אתה שומע שהוא נלהב באמת. זה רובי כשהוא מתלהב אגב, זה בסדר גמור. הוא לא יכול לשלוח אס-אמסים גם, תשאר על הקו. אני רוצה עוד מאזינים, תן לי עוד כמה, 052-999-9393. זמן שלכם לדבר איתם, אני רוצה לשאול כל אחד מכם על הרגע השיא שלו, החתונת... שמתקשרים מאזינים ואומרים את המאחר המועדף עליהם. אלי לאופר בא היום, כן, בא בפורמה. אלי בא חזק. אלי לאופר בא חזק היום, בלי ספק. אני רוצה לשאול כל אחד מכם על הרגע השיא שלו, על איזה אירוע, אם יש לכם כבר, אז קודם כל נשמע את יעקב. יעקב? כן. דבר אליי. שמואל אוהב את דביר כהן. וואו! יפה מאוד. צודק, תשאר על הקו, קח דיסק, אלי איתי. הלו. כן, אלי, דבר אליי, אלי, אנחנו בלחץ. אריק דביר, הוא אומר. אלי, יש פה... אריק, הוא אומר אריק דביר. יש לי מאזין אומר אריק דביר. מאיפה אתה? מירושלים, הוא אוהב את אריק דביר, תשאר על הקו, תודה רבה לך, קח דיסק. בואו נתחיל עם אמירן דביר. אמירן, היות ואתה פה בינינו מכיר את דיילי אל על יותר מאשר הטייסים מכירים אותם. וכנראה יש לך הרבה מאוד אירועים מעבר לים, אבל גם בארץ. נסה למצוא לי איזה אירוע שזכור לך בראש, שזה היה האירוע שלך.
תקשיב, לפני שבוע וחצי עם סנדי, נו מה, אנחנו באירוע, באמת. מה? ואנחנו מופיעים במנהטן, באיפה שהיה, ליד צ'לסי, איפה שהיה הסערה, ואנחנו בקומה ראשונה, קומת כניסה, עשו מהלובי אולם, והכל זכוכיות מסביב. מאחור הכל שקור, ואנחנו מתכופפים לראות... ואני ואריק שרים, אנחנו שרים, ואנחנו רואים רמזורים מתחילים לעוף, להתנדד, עצים מנקרים, עכשיו אנחנו כל הזמן עם הראש ככה, זה יוף. עכשיו, זה לא מצחיק, זה פשוט אתה שר, ואתה כל שניה מפחד שהזכוכיות עוד שניה מתנפץ לך עם איזה גזע בראש. וואו. זה... וואו. נועם חייט. בארץ ובחו"ל? בארץ, לא משנה איפה. אירוע שאני זוכר שלפני החתונה של הבת שלי, שבוע לפני כן, היינו בקולומביה, וכלומר, בלי הגבלת זמן, הוא אמר לנו שיש לכם הרבה זמן, ולא ידעתי שהאבא של הכלה, יש לו במקרה חצי אי שלו. וואו. זו הייתה חתונה מאוד מאוד... מה יצא לנו מזה, נועם? מאוד מיוחדת. הזוג רצה להתחתן פה בארץ, ההורים לא הסכימו, והתנאי שלהם זה היה שענבי הגפן ורועי ידיד יהיו שם. אז היינו שם. עמי כהן, מה... עוד שלושה מאזינים. עמי כהן. טוב, חתונות, יש הרבה חתונות מאוד יפות, מאוד ככה עשירות, עם נגנים, לא צריך את העשיר, אבל אני אספר דווקא על חתונה מאוד עממית, פשוטה, והיה שם קטע מאוד מרגש. אנחנו מגיעים לאירוע, רגע לפני החופה, החופה מתעכבת ואני לא מבין למה, ואז אני מבין שהאימא מאוד חולה. ומנסים, היא במצב מאוד קשה, לא יודעים מה לעשות, אבל מתפללים, קוראים פרקי תהילים, ובשלב כלשהו להתחיל ניגון חופה, ואז תוך כדי ניגון חופה אני רואה את האימא מאוד מבוגרת, במצב מאוד קשה, איך שהיא מוליכה את הכלה, זה היה מאוד מרגש, המצב היה מאוד קשה, והייתה שמחה באמת, באמת, ראית את כל הקהל, איך הוא ניסה ככה לחפות על כל המצב הרגיש, זה היה עם שלמה כהן, הייתה חתונה מאוד יפה, ולצערי, יום אחרי אני מקבל טלפון מהחתן, שהוא באמת בא להודות, והוא סיפר שבאמת בתום האירוע, הסבתא הזאת כבר הלכה לעולמה, וזה היה קטע באמת באמת מרגש. יפה. טוב, רובי בנט, מעברים פוחדים, אני לא יכול עכשיו להיכנס לרגש. רובי. רובי בנט. האירוע שאני זוכר מהקיץ האחרון היה ללא ספק את האירוע הגדול של דירשו עם 30 נגנים ו100 חבר'ה מקהלה. בנוקיה. נכון, שחזרנו את זה לפני שבוע בארצות הברית בדירשו. איך היה? היה כיף. מיטלמן? לפני שבועיים היה אירוע, לא, שתת עשה חתונה לאחד מהבחורים, עולה תימן, והגיעו מתימן ישירות אנשים בבגדים מסורתיים. פעם ראשונה ראיתי כל הצבעים של הבגדים, כן. יפה. מאוד מוזרים. זה מה עולה תימן לקחו אותך, אלכס? לא, שאול חיון שר שם. הם חשבו בידלמן, זה משפחה תימנית. הם לקחו... יעבור פה זה של רועי. שאול חיון, תן לי את הנקודה שלך. תן לי אירוע שלך. הם לקחו זמר נפרד, זמר תימני עם אורגניסט. זה היה קטע של תימני, כן, זה שאתה אמרת, רצים חסידים. שאול, האירוע שלך שאתה זוכר? לא היה לו אירוע. תשמע, לשכן שלי היה אירוע מוחי לא מזמן. האירוע הכי מרגש זה היה, זה... אז אתה מתחיל להבין למה לא לוקחים אותך הרבה, אבל... בג'רבה, הופעתי בג'רבה לחתן וכלה חרדים. בג'רבה זה קצת יותר, זה אי ליד תוניס. לא. שבשביל להגיע לשם, מתוניס לג'רבה הייתי צריך פייפר, וזה מאוד מפחיד. 26 פעם קראתי את פיתום הקטורת, כי ראיתי את הדיילים חיוורים. אתה עולה למטוס... הם לא שוודים. אני עולה למטוס והקברניט מודיע לך, הוא עומד מולך כזה, הוא לא צריך מגפון, זה כולה 20 איש בתוך הפייפר, והוא מתחיל לדבר, סדתי בסל חיר, הייתי בטוח, חטפו את המטוס. חבר'ה, תנו כפיים לשאר אחרים שנותן פה מצלמות. לא, אני החברתי, זה היה אירוע טראומטי. האמת, הבאנו אותך על תקן קומיקאי פה. זה היה אירוע טראומטי. לשלמה כהן הלך הכתף, לעמי כהן, סליחה כבר, ושוט. גם עמי היה שם? והדבר הכי יפה, אני נשען עליו. אין לי כיסא, לא הביאו לי כיסא פה. אבל הדבר הכי מעניין שאין תא מטען לפייפר, וכל אחד עליי עם התרנגולות וברווזים שהם קנו בתוניס, זה היה חוויה, פתאום אף עליך תרנגולת, אמיתי. אתה יודע שהסתבכת עכשיו גם עם כל התוניסאים, אתה לא יודע איפה אתה יוצא הביתה. אין לי בעיה, הם לוקחים את איציק אשל היום. אלי לאופר. הייתי לפני שבועיים באירופה
רגע, תתחיל מההתחלה, אתה רחוק. כן, כן, נכון. באירוע לפני שבועיים בדינר 25 למערבה, לישיבת מערבה. אוי. זה היה מאוד יפה, היה שם כל השירים של ברוך צ'ייט, מי האיש, כל העולם כתב עיבודים חדשים להכל, והיה שם גם, היה מאוד יפה בסוף הערב שעליתי, שרתי שיר חדש שלו. כן, איזה? ואפילו היה שם, אבא שלי כתב את כל העיבודים והיה שם המונה, ואפילו אמירן הגיע שם מאחורי הקלעים. אמירן, למדת במערבה? עבר ליד. הוא היה שם שבוע. אבל האמת היא, באתי לשם לסונות והתרגשתי לראות את זה, באמת. כן. רב צ'אט, העמיד דור. כן, הוא העמיד... אמירן למד בישיבה הזאת את הפסנתר. בוא ישירות מהמנגנים. תן לי איזה אירוע שאתה זוכר, משהו מרגש. מרגש? נחמד, יפה. יש לי מהכל. האמת, דווקא האירוע שאני לא אשכח באמת, זה היה לפני שנה. היינו דווקא בענייני האומה, לא בחתונה, בהופעה של דירשו. ואתה כתבו, לא דירשו, ואתה כתבו. ואחרי יום שלם של חזרות על הבמה, פתאום התברר שהיה אסון בכרמל, והיה אוטובוס שנשרף, ו40 אנשים שקיפחו את חייהם, ובעצם אתה יורד מהבמה, וההופעה פשוט כל החודשיים של הכתיבה, סל מחזור. ואתה עולה לבמה ב8 ואין לך מושג מה אתה עושה, מה הצליל הראשון שאתה מנגן. וזה דבר לספר לנכדים. מה עשית בסוף? מה ניגנת? מה ניגענו? פשוט זרמנו עם הקהל, והיה שם פשוט קומזיץ ענק של 2,000 בחורי ישיבות שהיו שם. זה בלתי נשכח הדבר הזה. אתה יודע, לעלות לבמה בלי לדעת מה אתה מנגן? מצולם. אגב, יצא לכם המנגנים 3, המנגנים 2, ראיתי את זה יפה מאוד. גלעד פוטולסקי. האמת שאם הוא העלה את ה... יש המון אירועים, אבל באמת אם הוא העלה את הנושא הזה, אז גם יש לי משהו מעניין. היינו גם באיזה אירוע גדול שהזמינו אותנו, בכיכר העיר בחוץ, בנתניה, לפני כמה שנים. וגם היה בדיוק, כשהאירוע היה צריך להתחיל, היה איזה פיגוע גדול, או איזה כמה חיילים נהרגו, או לא יודע בדיוק מה היה, וקיבלו הוראה לבטל את האירוע. והכיכר היה מלא אנשים. כל העיר הגיעה לשם, והגברה, ותאורה, ותזמורת, והכל מוכן. ההופעה צריכה להתחיל, ראש העיר נואם את הנאום שלו וזה, וההופעה צריכה להתחיל. ומודיעים לנו שהאירוע מבוטל. זהו. וכל הנגנים יושבים על הבמה ומחכים להתחיל. וואו. ובא אחד מהנגנים עם איזה הברקה, הוא אומר, טוב, מה נבטל עכשיו את האירוע? כל הקהל כבר פה, מה אנחנו עושים? הוא אומר, בוא נעשה להם אירוע בלי תזמורת, אנחנו נשיר. כל הנגנים שרים. ווקלי. כן, כולם, הבסיסט, היה ארי ברקוביץ' אז היה איתי שם באירוע הזה. וכל מיני נגנים, כולם נעמדו בשורה עם מיקרופונים, ויאללה, אמרנו לקהל, בואו נקרא כך וכך וכך, אז בואו לפחות נשיר. והתחלנו לשיר, והאירוע כל כך שמח, האירוע די קצר יחסית, אבל כולם רקדו ושרו, כמו שמחת תורה כזה, בלי תזמורת. בנדר היקר. לא ספק, 3 שעות שאני מנגן כל שנה בל"ג בעומר במירון. וואו, זה חזק. אריק דביר? האירוע הכי טראומטי האחרון זה מה שאמירן אמר עם סנדי, אבל יש עוד אירוע קח למיקרופון, כן. שאני זוכר. נסעתי פעם למקסיקו להופיע, עכשיו אירחו אותי שם מאוד יפה, שאלו אותי, אתה רוצה לפני החתונה לאכול מרק? אמרתי להם, בכיף, בשמחה. אמרו לי, אתה מתנגד לחריף טבע? אמרתי להם, מה זה טיפ? אמרו לי, בקטנה, חריף. שבועיים אחר כך יכולתי לשיר, דביר כהן. אני הייתי, האירוע שאני הכי זוכר כמרשים, לא שמח במיוחד, רצו במיוחד, זה היה הקפות שניות בכיכר רבין לפני שנה, הופעתי שם בכיכר רבין, זה היה אירוע גדול, הרבה קהל חילוני שבא קירוב לבבות. משה, אתה איתי, דבר. הלו? כן. שומע אותך, דבר בקצרה ממש. דבר ראשון, אני לא מבין למה מוישי רוט שכח את ההופעה הענקית שהוא עשה בירושלים, של המנגנים. מוישי רוט כל שבוע בהופעה ענקית, אז הוא באמת קצת שוכח לאחרונה. לא משנה, סתם אני הייתי במשהו מאוד מאוד יפה שלו, וגם שזה, הוא עשה לנו מאוד מאוד שמח ברמת בית שמש א', בשמחת בית שבע שהוא היה בהרכב, הם כתבו מלא, אני לא חושב כל כך מלא, אבל באמת גם תודה רבה פה, זה המקום לציין לו. יפה, תודה רבה לך. קח דיסק. אברהם. שבוע טוב. שבוע מקסים, אתה מאזין האחרון שלנו היום, אל תתקשרו יותר, זהו, דבר אליי. אני הרגשתי להגיד שהיה לי איזה חסך קטן, שאני, לא יודע, לצערי או שמחתי, התחתנתי בירושלים והייתי חי פויקר, אבל החלום שלי תמיד היה שגלעד ושלבת ינגנו אצלי, ומה לעשות, זה חסר לי, אבל מה לעשות. הם עוד יכולים לנגן אצלך, זהו, נראה לך שאין לך יותר שמחות בחיים. זאת אומרת שהילדים שלי יכול להיות, זה גם יכול להיות.
חברים, אולי איזה סיום כזה, אתה יודע, לכבוד תושבי הדרום, לכבוד כל הלחץ, אף אחד הרי לא ישמע מי מדבר ומי ישר, אל תתביישו. אני רוצה גם לצלם את זה פה לאתר. עמי כהן ילך על הקלידים, וכל אחד, באמת, בואו נעשה, נשמע, יש לכם כל אחד משהו להגיד לסיום? בקצרה, כן. מה שאני רוצה לומר, קשור אולי גם כן מה שקורה בדרום. אני, לפני כל חתונה, אני מדבר עם החתן, אני אומר לו דבר אחד, אשתדלוס, יש לך פה הכי טוב. מה שאנחנו צריכים זה תפילה מבורא עולם, שהעסק יעבוד כמו שצריך. בוא נגיד באמת, שאתם עושים את המקסימום. חבר'ה, בלי ציניות, בלי ציניות ובלי שום דבר, יושבים פה באמת באולם פה, באולפן שלי אנשים, נכון, הם מתפרנסים, והם מתפרנסים ברוך השם יפה, אבל הם נותנים את המקסימום כדי לגרום לכם לערב הכי טוב, כל ערב, ומגיע להם מחיאות כפיים. בואו ניתן פה מחיאות כפיים באמת לכם, בעלי התזמורות המובילים, ותודה גדולה שבאתם לאולפן, דביר כהן, וארלה בנדר, וגלעד פוטולסקי שלנו, ואריק דביר, ושולם וקשל, ומיטלמן, ורובי בנט, ואמירן דביר, ונועם חייט, ואלי לאופר, ומוי שירות, ושאול חיון עם הכיפה. שאול, מי מייצר לך את הכיפות האלה רק? פלדמן של הקרמבוים. דוד קליגר ערך והפיק את מה שקרה פה היום. אנחנו מקווים שינמנו לכם את הזמן. תודה רבה לכל מי שהיה כאן, כן, מדליקים פה תקלידים עוד רגע, ויהיה פה איזה שיר ביחד של כל בעלי התזמורות. אני רוצה באמת לומר לכם להמשיך לדרג את המלחינים שלנו דרך או האתר של כל חי, או האתר של טוקר FM, או שלאגר, או איפה אמרת? סי מיוזיק. בכל מקומות, וכמובן ב-SMS להיכנס לשלוח SMS למוצ"ש. הנה, אז עוד רגע, מוצ"ש, אפשר דרך המוצ"ש ב-SMS עם מספר השיר, או בפקס, בנדר היקר, 616, זוז רגע מהפקס. אבל שיהיה מספר קשר. 4477 זה הפקס. וזהו, אם יש לכם לחנים, שילכו לרדיו כל חי, הירקון 8 בני ברק, והתחרות תמשיך. בשבוע הבא יניב ומשיח יהיה פה, והוא יגיב למה ששאול חיון אמר, אני מקווה. אני מנחם טוקר. אני לא שם. סגי פרמוטר פה. רק יניב. סגי פרמוטר היה טכנאי, אמירן. אני רוצה לזכות את כולם. רגע, נגיד תודה לאויזר דרוק. כל הכבוד שהיית פה. שלח לי מקודם ידידנו, דיברנו עליו קודם, איציק ישל הודעה חשובה. כן. שבגלל המצב שלנו היום וכל זה, כולנו היום עם האייפונים וכל זה, כמובן מי שיש כשר. יש משהו שנקרא מוקד תהילים, זה אפליקציה שבעברית מוקד תהילים, שכל הזמן גורמים את התהילים. כל אחד יש כזה לוח, כל אחד בוחר פרק, וככה כל דקה נגמר תהילים, וזה לחיילים שלנו שעכשיו נכנסים. זה מאוד, וזה עובד, זה כבר אלפים. לא יודע, נכנסים, לא נכנסים, החיילים ששם. לא התכוונתי. עם המטוסים. לא הנגנים של רובי, אנחנו מתכוונים לחיילים. תקשיבו עכשיו, זה כל דקה גומרים תהילים. אז זה מאוד יפה, זה נקרא מוקד תהילים, כל אחד בוחר לו פרק, ואתה רואה תוך דקות נגמר התהילים ומתחיל עוד פעם ומתחיל עוד פעם. תודה לאיציק אשל. עמי כהן, רבותיי, על הקלידים, כל בעלי התזמורות הולכים, מי עם הקול היותר טוב, מי פחות טוב, מי מנגן, זה לא משנה, אבל ביחד שיר ככה סיום למאזינים ותושבי הדרום שכולם שומעים אותנו עכשיו. איזה סולם, אני לא יודע, תחליטו שם לבד. אני מנחם טוקר, אנחנו מסיימים פה עם הביצוע הזה שלהם פה ביחד, בבקשה. כן, מחר נהיה פה ב-2 בעזרת השם, בזמן אוויר, כמובן. למוצא שבת ב-9, תזכרו, מתחילים ב-9 מוצאי שבת הבא. הנה הם מוכנים, בבקשה. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה שסוף סוף חזר אלינו אלוהינו ולכהנו שהחיינו וקיימנו
הזה, ברוך אתה השם, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והחיינו, מה נעשה? והגיענו לזמן הזה, בוא וקיימנו והגיענו לזמן הזה, שיחיה בנו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. חייב יומים. אמן, יומים. על ימי מלך כולם. מוצ"ש חי עם מנחם טוקר.